חזק וברוך, תודה רבה. השיעור בעזרת השם יהיה מוקדש לעילוי נשמת יונה בן רבקה, שרה בת נורה, צפניה בן חנה, אברהם בן מרים, מאיה בת חנה, יעל בת רבקה, בנימין בן אליזבת, לאה בת נורה, סימי בת פרחה. פרחה. ולרפואת שמואל בן חנה, יונתן בן ג'קלין, תאיר אברהם בן אילנית, כרמית בת סופיה, דוד אדרי, ג'זמין אדרי, רזיאל בן ויקטוריה, אליזה וקנין בת פרחה. ברוך השם, עונג גדול בשבילי להיות כאן בדימונה. פעם בתקופה אני זוכה להגיע לכאן, לדרום, במיוחד לבית כנסת כזה יפה, רבי דוד ומשה, פאר קהילות מרוקו. המדינה שהוציאה כל כך הרבה חכמים ממנה, מרוקו. ויחסית לשאר ארצות ערב, זה היה המקום של היהודים, היה את החיים הכי טובים שם. אמנם היו גם שם בעיות, אבל ביחס לשאר המדינות, שם עוד היו רחמי שמיים. אחד הסיבות זה בגלל כל הצדיקים הגדולים שהיו שם, שהגנו שם על הקהילה ועל המקום. כל הפאר הגדול הזה התחיל להיגמר עד ששונאי התורה, הציונים הקומוניסטים, שונאי השם, החליטו לפתוח במרוקו בית ספר אליאנס ולהעביר משם בחורים מהישיבות לבית ספר חילוני שמלמד ציונות וקומוניזם וכל מה שאנחנו רואים היום עם השמאל. זה התחיל אז כבר גם בעיראק, גם בפרס, משם עברו למרוקו. כל מקום שהם הגיעו התחילו להוריד את האנשים בקדושה ובדת, וככה יצאה מציאות כזאת שהתחילו שם אנשים לחלל שבת, שבמשך יותר מאלף שנה כולם שמרו, כולם היו צדיקים, כולם היו קדושים, כל הקהילות, בכל הערים, ועד שהכניסו את המודרניזציה לשם. בנוסף לזה גם הצרפתים שבאו לשם והנחילו את התרבות המקולקלת שלהם, והפכו שם את השפה הלא צנועה שלהם לשפה של המקום, ואנחנו הקורבן שלהם. אני נוסע לפעמים לקהילות מרוקאיות בקנדה, במונטריאול, כולם מדברים צרפתית. זה ההשפעה שהם עשו על הקהילות. אבל פה ברוך השם זכינו להגיע לארץ הקודש. חשבנו, נו, אולי ננצל פה. התפטרנו מהמוסלמים שם, התפטרנו מהצרפתים, התפטרנו מאליאנס, באנו לארץ הקודש. פה אולי נקים, איך אומרים, עולה של תורה. ופה מניעה יותר גרוע ממה שהיה בכל מקום אחר. יושבים לך פה אנשים, חצי מהממשלה פה, צועקים בשנאה כזאת לדת, שנאה לקדוש ברוך הוא, שנאה לרבנים, פשוט לא יאומן. אבל דבר אחד צריכים ללמוד מהם, משונאי השם, משונאי התורה, משונאי הדתיים ושונאי הרבנים, דבר אחד בלבד אפשר ללמוד מהם. אין שום דבר ללמוד מהם. אין רשעים יותר מהם בכדור הארץ, אבל דבר אחד מהם אפשר ללמוד. מי יודע מהו? דבר אחד אפשר ללמוד מהם, שאנחנו צריכים להשתפר בו מאוד. מהו? הם לא מאוחדים. זה רק, אני אסביר לך מה זה מאוחדים. ישראל וסעודיה עכשיו פתאום מאוחדים, מהפחד מאיראן. זה לא באמת אחדות. סעודים שונאים אותנו, שנאת מוות, וממשיכים לתמוך בטרור נגדנו, ועושים כל מיני דברים נגדנו מאחרי הגב. רק מה? הם צריכים אותנו, אז הם מוכנים לתת לנו לטוס מעליהם, או כל מיני הטבות. זה אחדות מזויפת, שיש לרובן ולשימון אויב משותף, לעת עתה הם משתפים פעולה, אבל זה לא נקרא אחדות. ההתמדה שלהם, הרי היצר הרע, מוציא אותם בגשם, ובכל מצב הוא מוציא אותם לרחוק. זה מה שרציתי לומר. יפה מאוד. המסירות נפש, השנאה שלהם לדת היא כל כך חזקה שהם מוכנים למות עבור זה, מוכנים לסבול, מוכנים לעמוד שעות, מוכנים להזיע, מוכנים להתרטב בגשם,
מוכנים לשלם כספים, מוכנים להפסיד זמן עבודה, מה לא? רק כדי לרמוס את היהדות ולהפוך את המדינה למדינה של גויים. נשאלת השאלה, איך זה ייתכן? אנחנו אנשי תורה, באים לבית כנסת, מכבדים רבנים, גאים במסורת אבותינו, איך זה שלנו אין כזו מסירות נפש? התשובה היא, להם השטן עוזר מאוד. לנו כמובן הוא לא עוזר, לנו הוא מחבל, לנו הוא לא עוזר. העולם בנוי בצורה כזאת, צריכים להבין איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש צד חיובי ויש את הצד השלילי. הצד השלילי נקרא בלשון חזל סיטרה אחרה. הרבה פעמים שמעתם את הביטוי הזה סיטרה אחרה, סיטרה אחרה. מה זה סיטרה אחרה? הצד האחר. כל מה שרע יש בצד הזה. ובצד הטוב מה? כל מה שטוב. עכשיו, העולם מחולק לשתי מחלקות. חיילים של בורא עולם וחיילים של השטן. יש שני צבאות. יש את הקדוש ברוך הוא וכל מי שבצד שלו, ויש את השטן וכל מי שבצד שלו. באיזה צד לדעתכם יש יותר אנשים? בצד של הקדוש ברוך הוא או בצד של השטן? ודאי השטן. אתה רואה בעצמך מה קורה פה. בצד של השטן, בעולם כולו, יש הרבה יותר אנשים מבצד של הקדוש ברוך הוא. אבל לא רק השמאלנים. כל מי שמחלל שבת הוא בצד של השטן. לא רק השמאלנים. גם מי שימני אדוק. גם מי שהצביע סמוטריץ' או בן גביר או הרב מאיר כהנה, והוא מחלל שבת, הוא בצד של השטן. תכף אני אסביר איך זה עובד. עכשיו, השטן כל פעם מקבל חיילים חדשים. למשל, אם אדם היה מסורתי, היה בישיבה עד גיל מסוימת, אז הוא בצד של הקדוש ברוך הוא. נגיד שהחליט ללכת לצבא. נכנס לצבא, התקלקל, נהיה חילוני. התחיל הבחורות שם, התחיל כבר לא מקפיד בכשרות, כעבור כמה חודשים התחיל גם לחלל שבת, יצא מהצבא ללא כיפה. יש כאלה עשרות אלפי חיילים נכנסו לצבא דתיים, יצאו משם חילונים גמורים. נהרס להם החיים וגם העולם הבא שלהם הלך לעזאזל. חבל. אז הבן אדם הזה עכשיו עבר לצד של אלה שלא שומרים מצוות. מיד הקדוש ברוך הוא נותן לשטן רשות להעביר אותו לכוחותיו. מה הנפקמינה אם אתה ברשות השם או אם אתה ברשות השטן? פשוט מאוד. בעולם הזה צריכים להתבצע מיליארדי פעולות. כל יום ויום. מיליארדים של פעולות. חלקם דברים שהשם אוהב, חלקם דברים שהקדוש ברוך הוא שונא. ברגע שהקדוש ברוך הוא רוצה שיתבצע משהו טוב, למשל להציל איזה יהודי, לעשות חסד לאיזה משפחה, לעזור לסיים בית כנסת, לעזור של הישיבה יהיה מספיק כסף שלא תיסגר, כל מיני כאלה דברים שהשם מעוניין בהם, הוא מביא את המשימה לאלה שנמצאים בצד שלו. אם זה ראובן או שמעון, זה הדתי הזה והדתי הזה, בתקווה שהוא יעשה, ואם לא הוא אז הוא, ואם לא הוא, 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 עד שאחד יקום ויעשה. מי שיעשה יקבל את השכר. אבל הוא לא מביא את זה בשום פנים ואופן לאלה שבצד של השטן. הוא לא יביא ליאיר לפיד או לליברמן או לכל התמאים האחרים שום אפשרות לבוא ולבנות ישיבה, או לבוא ולעזור לאיזו משפחה חרדית, או לבוא ולעשות משהו למען בית הכנסת. זה הוא לא מוכן שהם יעשו, אין להם את הזכות. למי הוא ייתן את זה? לאנשים שאכפת להם מהדת, אוהבים את הדת, רוצים לראות מדינה יהודית. אז הם, יש להם סיר. זה לא אומר שהם יעשו, כי האדם יש לו בחירה. הוא בוחר כרגע אם לעשות או לא. הרבה פעמים נכנסים אנשים לבית כנסת ומתחננים לכסף, או שלא נותנים להם כלום, או שנותנים להם 5-10 שקלים, בושה וחרפה. הוא אומר, יש לי כולל, עומד להיסגר, בחורים עמלים בתורה, יושבים עשירים בקהל, שווים מיליונים, מה אכפת לך לתת כמה אלפי שקלים במקום? אלא מה? היצר הרע קודח. אבל עצם זה שהוא בא אליך, שהוא בא למקום שאתה יושב בית הכנסת, זה מכוון משמיים. אם לא הייתה לך זכות, לא היית אפילו מקבל את האופציה. עכשיו, כמובן שלא לכל אלה שהם בצד של הקדוש ברוך הוא יש את אותה זכות. למשל, יש אנשים שכבר הוכיחו את עצמם כתומכי תורה. הם מאוד אוהבים לתמוך בתורה.
ככל שהם תמכו יותר לאורך השנים, ככה הקדוש ברוך הוא זורק להם יותר סוכריות. למה? כדי להגדיל את שכרם. וממילא יש להם פחות התנגדות. שבא בן אדם, הם מיד נותנים צ'ק שמן. למה? כי היצר הרע פחות מתנגד. אבל אם יש כאלה שעדיין לא הוכיחו את עצמם בתמיכה בתורה, אז ממילא כבר שמגיע אליהם מישהו, מיד השטן מתנגד ומתחיל לצייר לך כל מיני דברים, שילכו לעבוד, מה וכולי וזה, מה אני צריך לתת, כל מיני סיפורים כאלה, ככה זה עובד. אבל אם חס ושלום עברת לצד של השטן, מרגע זה והלאה, משתמשים בך רק לדברים רעים בעולם, או לסכסך בין בעל לאשתו, או לגרום למחלוקות באיזה בית כנסת, או לעשות צו סגירה נגד איזו ישיבה, או ללכת ולהרביץ מכות לחרדים בירושלים שמוחים על כבוד השבת. ברגע שעברת לצד של השטן, משתמשים בך אך ורק לרע. אתה נהפכת לכלי שבאמצעותך השטן מבצע את זממו בעולם. ולכן, יש כלל כזה בחז"ל שמסביר את כל מה שאמרתי במשפט אחד. מגלגלים זכות לידי זכאי, ומגלגלים חובה לידי חייו. ולכן, זה מסביר את אחד הקושיות החזקות ביותר שיש. אדם, למשל בימינו, רוכב על סוס באמצע הלילה, באיזה שדה, נהיה חשוך. ושכב שם איזה בן אדם, נרדם לו לישון, בין השיחים, אתם יודעים, יש הסבים גבוהים מאוד. מי יכול עכשיו לראות שמישהו שם ישן? הוא רוכב על הסוס, למזלו הרע, הרגל של הסוס דרכה על הראש של הבן אדם והרגע אותו. שוגג לגמרי. זה בן אדם דתי, הכל טוב יפה. הרגל שלו עלתה על הבן אדם ומת. ועצר, ניסה להחיות אותו, עשה כל שביכולתו. לפי התורה, הוא גולה לעיר מקלט. לוקחים אותו עכשיו מהמקום שלו, מהבית כנסת, מהמשפחה, מהקהילה, מהעבודה, ואם יש לו עסקים, הכל, תולשים אותו מחייו, שולחים אותו לעיר מקלט, כמו מאסר. כמו מאסר, אסור לו לצאת מהעיר מקלט. עכשיו, כמה זמן הוא יהיה שם? אולי 40-50 שנה. עד שהכהן הגדול ייפטר מן העולם. מה תעשה של הכהן בן 45? יחיה עד גיל 95, מה תעשה? 50 שנה, הלך לך החיים. נגיד שדרסת את הבן אדם עם הסוס בגיל 30-40, נשארת 50 שנה בעיר מקלט, נגמר לך החיים. יש כזה חוסר צדק? מסכן הבן אדם. מה התורה נתנה לו כזה עונש מוגזם? זה עונש לא מידתי. ולא מידתי. מילא, הוא רצה להרוג את הבן אדם. הלך והרג אותו, התורה אומרת עונש מוות לרוצחים. בסדר, זה עונש מידתי, מידה כנגד מידה. אתה רוצח, יהרגו אותך. אבל שאתה בכלל לא ראית שהיה שם בן אדם, אתה בעצמך קורבן. למה מענישים אותך כזה עונש נורא? הרי אתה כבר אוכל את הלב, אתה נשרף מבפנים שבגללך מת מישהו. אז איך הקדוש ברוך הוא, הרי הוא אבי אבות הצדק, כפלס. הצדק של הקדוש ברוך הוא זה פלס. אז איך ייתכן שהשם הביא לאדם כזה עונש? התשובה היא, הוא באמת לא אשם על ההריגה הזאת, הוא אשם על הרבה דברים אחרים. לכן כבר גלגלו לו עונש שעל ידו ימות בן אדם. הבנתם? למשל, היה בניו ג'רזי בן אדם חרדי, הוא עד היום חי, לפני בערך 10 שנים, 15 שנה אולי. הוא נוסע במכונית, ואיזה זוג זקנים גויים, בום, נכנסו לכביש ברגע האחרון, יצאו בין שתי מכוניות, הוא לא הצביח לבלום, היה רטוב, האוטו החליק, פגע בהם ומתו. המשטרה יש להם מצלמות רחוב וזה, ראו את האירוע וגם אנשים העידו, החליטו לא להגיש נגדם כתב אישום. מה, הם אשמים? הם פרצו לכביש, לא במעבר חצייה. אבל הם הרגישו רע מאוד, בכל זאת הרגו זוג זקנים גויים. באו במיוחד לרב חיים קניאבסקי, זצ"ל. אמרו לו, כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא השתמש בי להרוג בני אדם. מה אני בן תורה, אני בלקווד, אני בישיבה, אני לומד, אני
משתדל להיות כמו שצריך, לפי התורה. למה הקדוש ברוך הוא גלגל על ידי לעשות כזה דבר? במה חטאתי? זאת אומרת, הבן אדם הזה יש לו השקפה נכונה, הוא יודע אם השם משתמש בך להרוג בן אדם, אפילו גוי, אפילו לא מישהו מעמך, אפילו גוי, אז ממילא יש כאן איזה משהו שאתה השם בו, כי מגלגלים חובה לידי חייו. אז עכשיו אתה חייב לפשפש במעשיך, על מה ולמה בא לי הצרה הזאת. הרמב״ם אומר, עיר שיש בה צרות, ולא מפשפשים במעשיהם, ולא תוקעים בחצוצרות, כדי שכולם יבואו ויעשו וידוי וקריאות תהילים וכל מה שצריך, זה עיר של אנשים מחזרים, שלא אכפת להם, שהם חוטפים מכות ונוחת עליהם כל שני וחמישי תהילים, והם לא מתכנסים כולם לחזור בתשובה שלמה, למה מכל הארץ דווקא בעיר שלנו הקדוש ברוך הוא בחר, שיפלו עלינו כל שני וחמישי תהילים, מה הקפדה שלו עלינו? זה יכל ליפול הרי בכל מקום אחר. אם זה נופל עלינו, השם דורש מאיתנו משהו, הרי אין שום דבר מקרה. לכל טיל יש כתובת. ובעיה בשביל הקדוש ברוך הוא לכוון את הטילים לכל מקום אחר? אלא מה היא? עולם כמנהגו נוהג. אנחנו קרובים למחבלים, אז אנחנו חוטפים. שטויות. המחבלים יכלו בלי סוף טילים להביא מפה עד חיפה, מפה עד אילת, כל עיר, לירושלים, לכל מקום הם יכולים לראות. חיזבאללה יש להם 100,000 טילים מכוונים על כל רחוב בישראל. כל רחוב בישראל יש עליו טיל מכוון. כל רחוב, בכל עיר. טילים ענקיים, לא הקסאמים האלה שהם יורים. טילים ענקיים בגודל של הסקאדים שאיראק ירו בזמן סדאם חוסיין. כל טיל בגודל של כל הבית כנסת. חסר להם? 100,000 טילים יש להם, זה מה שיודעים, ומי יודע עוד כמה הבריחו שלא יודעים. זאת אומרת מה, כל רגע ורגע שלא נופל על איזה רחוב מסוים טיל, הרי זה בגדר נס גמור. כי יש כאן זאבים שרוצים לתלוש לכבשת הראש. ועצם זה שכבר הם עומדים עוד שנה ועוד שנה והכבשה עדיין חיה, זה נס אדיר למי שלא מבין. רב חיים קניאבסקי שהיה לו רוח הקודש, אמר לו לאותו חרדי, אל תאכל את הלב יותר מדי. זה לא בטוח שהשם משתמש בך לעשות דבר רע. עד רבה, אולי זכית לקיים מחו תמחה את זכר המלאק. אולי זה נאצי, הגויים האלה שפגעת בהם, אולי הם נאצים, אולי הם מזרע המלאק. בתורה יש חיוב למחות את זכר המלאק. אתה אדם ירא שמיים, בן תורה, לא מסתבר שהשם יזמן לך להרוג איזה זוג. ועוד זוג ככה זקנים, לא מסתבר. ממילא אני דעתי אומר לו שזכית לקיים מצווה. תמשיך הלאה בחייך. חוזר היהודי הזה לניו ג'רזי, זה מעשה שהיה. אמיתי, אמיתי, לפני כמה שנים. חוזר היהודי הזה לניו ג'רזי, והוא מחליט עכשיו סוף סוף לקנות בית. הם היו גרים בסחירות, הוא הולך לאיזה סוכנת נדלן, והיא מתחילה להראות לו בתים. ואז אומרת לו, יש איזה בית שעכשיו התפנה לפני שבועיים, שלוש, והבן של הזוג מוכר את הבית, הוא זכה בו בירושה. אתה רוצה לבוא לראות? כן. הוא מגיע לשם, מסתכל, רואה תמונות על הקיר, מי אלה? אלה שהוא דרס. זאת אומרת, עכשיו הוא קיבל הלם. יו, מה השם עושה לי פה? מה הסתיקון שלי עם הזוג הזה? אני הרגתי את הזוג הזה, ועכשיו אני מגיע לפה לקנות את הבית שלהם, הרצחת וגם ירשת, תחיל לראות. תוך כדי שהיא מראה לו את הבית, והוא כולו בכלל לא מקשיב לה, פה ככה יש חדר פה, ויש מטבח, ופה יש זה, ופה יש מחסן. הוא עכשיו רק חושב בדעתו, מה קורה פה? מה השם רוצה ממני? כי מה השם אלוקיך דורש מאמך? הסוכנת היה ברצפה, ריבוע כזה עם חבל, מרימה, היא בעצמה לא ידעה מה יש שם, הרימה, מה היה שם? מלא מלא מגזינים וצלבי קרס, תמונות של היטלר, כל מיני סמלים. התברר שהזקן הארור הזה ואשתו זוג נאצים, באמריקה יש הרבה כאלה, מעריצים של היטלר, שונאי יהודים. והקדוש ברוך הוא גלגל שדווקא בן אדם צדיק בן תורה יזכה לקיים את מחיית זכר המלאק. אבל הבן אדם בצורה שהוא הגיב,
זה צורה שכל אדם ירא שמיים צריך להגיב. למה השתמשו בי משמיים? האם משתמשים בך לעזור בישיבה, לשפץ בית כנסת, לפאר בית כנסת, למצוא רב עבור הקהילה, לארגן שיעורי תורה, לפרסם שיבואו הרבה אנשים, לעשות טלפונים? אז סימן שאתה אהוב בשמיים. לא לכל אחד נותנים לזכות בלוטו כל שני וחמישי. הרי זיכוי הרבים זה דבר הכי גדול שיש בתורה. אין דבר יותר גדול מזה. בפרשת תרומה בזוהר כתוב שמי שמזכה את הרבים, כמובן מחזיר אותם בתשובה, מעלתו. הזוהר אומר שבעולם הבא יש עולם מיוחד למזכה הרבים. כל הגן עדן וכל המחלקות שיש לצדיקים, יש מחלקה אחת שצדיקים רגילים לא נכנסים שם. רק מזכה הרבים. רק מזכה הרבים. בספר חובות הלבבות של רבנו בחיי, שנכתב קרוב לאלף שנה, לפני כאלף שנה, אז הוא כותב שם דבר מדהים, מדהים ומזעזע אפילו. הוא כותב שמעלת אלה שמשיבים אנשים בתשובה ומחזירים אותם לקדוש ברוך הוא, כאילו נשמות עבודות, מדרגתו גבוהה יותר ממעלת הנביאים השלמים. שומעים? יש היום דרשנים צעירים, התחילו לפני כמה שנים לתת דרשות, מחזקים את הציבור, באים צעירים, זה היה כדורגלן, זה היה דוגמנית, נהייתה רבנית, דרשנית, כל אחד. אף אחד מהם לא תלמיד חכם. מה, הוא הרב עובדיה? לא. אחד שלומד כמה שנים, יודע קצת תורה, יש לו חן, יש לו איזה מעמד שמושך קהל. אחד היה קומדיאן, איך אומרים, קומיקאי, אחד היה בדרן, השני היה שחקן, הוא היה כדורגלן, כל אחד שמושך כאילו את הציבור החילוני, כמו בזמנו הרב אורי זוהר, שהיה מלך של הבוהמה של החילונים, פתאום חזר בתשובה, החילונים המשיכו להתעניין בו עד יומו האחרון, אפילו שכבר חלפו 50 שנה מאז, התעניינו בו. מדי פעם קראו לו לכל מיני תוכניות והמשיכו לכתוב עליו כתבות. ההשפעה שהייתה לו עליהם עוד בימיו אז נשארה עד היום. אז באמת אחד כמוהו עם כזה מעמד, היה לו קל לחזק הרבה חילונים ולהחזיר אותם בתשובה. מהי הנקודה? שאפילו אם אתה לא גדול בתורה ואתה גם לא כזה צדיק גדול, עצם זה שזכית לקרב לקדוש ברוך הוא אנשים, והם נהפכים לשומרי מצוות ושומרי שבת ועושים חשבון נפש ולומדים מוסר ומקשיבים לך בדיסק און קי עוד יום ועוד יום ועוד יום, אתה מרוויח מיליארדים של מצוות ביום. זה דבר שאין לאף בן אדם, זה לא היה לא בתקופת התנאים, לא בתקופת אברהם אבינו, לא בתקופת הרמב״ם, באף תקופה לא היה כזה דבר. לעולם לא היה כזה דבר שדרשן שהוא בגדר הלכתי נחשב לעם הארץ, כי כולנו עם הארצות. כשהרמב״ם אומר תלמיד חכם, אז מדובר למינימום רב חיים קנייבסקי, או רב עובדיה, או רב בן ציון אבא שאול. אלה, בזמן הרמב״ם, אפשר היה לקרוא להם חכמים. אבל אנחנו, להגיש תה לרמב״ם לא היו נותנים לנו. היו מסננים אותה, עזוב, זה לא... להגיש תה, זה היה, וואו, אם מישהו היה מאיתנו זוכה להגיש תה לרמב״ם או לרמב״ן, להיכנס שם לישיבה, לשרת את החכמים, אתה יודע איזה כבוד גדול זה היה? מי היה נותן לך להיכנס בכלל? אבל אלה, אנחנו מבחינת מה שהתורה אומרת, תלמיד חכם, ודאי שאנחנו לא בקטגוריה הזאת. אבל בכל זאת, יש גם עמי ארצות ויש עמי ארצות. יש עמי ארצות שיכולים לתת חודשים של דרשות, אבל הם לא בקיאים בכל השעץ ולא בקיאים בכל השולחן ערוך, לא בקיאים בכל דבר ודבר. מה זה תלמיד חכם? ששואלים אותו בכל סוגיה וסוגיה, הוא מיד משיב. אולי יש 100 כאלה בכל העולם. אולי 200, אולי 500, זה רק השם יודע כמה. אבל זה ודאי, לא, מבחינת היחס ל-15 מיליון יהודים, אין לך אחוז אפילו. אז ממילא, מי שנחשב לתלמיד חכם, אז הוא זכה להיות בן תורה אמיתי, למסור את חייו לתורה, כמו הרב אלישיב, 60 שנה יושב מהבוקר עד הלילה מול הסטנדר, כל יום, אותם שעות. לכן הוא נהיה הרב אלישיב, כן? אבל אנחנו, אלה שלומדים בישיבות, בכוללים, באים ללמוד דף יומי, או חלק קצת יותר מדף יומי, אלה לא נחשבים תלמידי חכמים. אבל, אף על פי כן, שאנחנו לא ראויים להיות הלכלוך של הציפורן של הרמב״ם, אנחנו יכולים להרוויח יותר זכויות ממנו.
בגלל שממתי הרמב״ם דיבר ל-30 אלף איש בשבוע? או ל-250 אלף איש? איפה היה? היה סרטונים, היה שידור ישיר, היה אפליקציות שאנשים בכל העולם יושבים ורואים? אני מעלה דרשה שלי באנגלית, במקום, איך שאני מתיישב, מתחיל לדבר, אני נותן אותה 3 שעות בברוקלין כל יום שלישי, עוד לא התעוררתי בבוקר, יש לה כבר 50 אלף צפיות כפול 3 שעות. תעשו לבד את החשבון, 150 אלף שעות תורה, עוד לפני שהתעוררת אמרת מודה אני, ועוד שבוע עוד 50 אלף, נהיה לך 300 אלף מצוות מדרשה אחת, ומה עם זאת של אתמול? אותו דבר, ומה עם זאת שלפניה? תכפיל את זה ב-20 ומשהו שנה של עבודה, מאות של מאות של מאות של מיליארדים של מצוות, זה בלי לחשב את כל המצוות שאנשים מקבלים על עצמם, ואת כל התורה, ואלה שחזרו בתשובה, והפסיקו לחלל שבת, ועשו חתונה כשרה, ושמו את הילדים שלהם בישיבות, על זה יש עוד ועוד ועוד, רק על עצם הלימוד. זה כבר אין סוף. אז הנה לכם דוגמה, מה הקדוש ברוך הוא נתן בדור הזה. כיוון שאנחנו אנשים קטנים, בעולם שלצערי הרב נהיה מאוד מאוד מתונף על ידי המעשים של האנשים, ונהיה פה סדום ועמורה, ואנשים לא מתביישים, בא לך גבר עם גבר לטקס הדלקת משואות, אני והבן זוג שלי וילדינו. דבר כזה בימי הרמב״ם היה כזה דבר, בחייך. מי היה מעיז אי פעם לגלות שיש לו איזו סטייה נפשית? מי היה מעיז? היום לא רק שכל הסוטים מגלים ושמחים בלהדיר את הסטייה שלהם, כל מי שלא סוטה כמותם, הוא המטומטם, הוא הסוטה, הוא החולה נפש. אחד שמוכר, רשע מרושע, חשוך. העולם מתהפך. עולם הפוך. זאת אומרת, היום כבר יש אנשים שפוחדים, דרשנים, רבנים, ראשי ישיבות שבאים לתת דרשה, פוחדים לדבר על הסטיות האלה, על התואבות האלה. אף על פי שזה פסוקים מפורשים בתורה. הוא פוחד ויגידו. פוחד, מחר יצלבו אותו בתשקורת, בכל העמודים שלהם, כל הזה. מיד התקשרו אליו כל השמאלנים, רוצים את תגובתך על דברים שאמרת. אז אנשים פוחדים. אבל אדרבה, זה הטעות שלהם, כי בזה השם בוחן את הבן אדם. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה פרק י', הרמב״ם אומר שאדם צריך לשמור מצוות ולהימנע מעבירות לא בגלל השכר או העולם הבא שהוא יקבל, או העונש אם הוא יעשה עבירות, או הגיהנום שהוא ייפול בו. אלא הוא צריך לעשות את זה כיוון שזאת האמת. בלי חשבונות ובלי חישובים ובלי פוליטיקות. כיוון שככה השם אמר, וסוף הטובה לבוא ממילא. מה אתה חושב שהשם שקרן חס וחלילה? שאם הוא אמר שמי שמוסר נפש על קדושה ועל האמת, ומוחה ברשעים, ומוחה על כל התועבות שהם עושים, והם עכשיו נלחמים בו ורוצים לרצוח אותו ולצלוב אותו ולבזות אותו. נכון שלעת אתה נראה שהם מצליחים. נכון. אבל בסופו של דבר, בחשבון הסופי, אם יש בן אדם, כולל דרשן, כולל ראש ישיבה, כולל גדול הדור אפילו, שפוחד מהרשעים, ובגלל זה הוא לא אומר מה שכתוב בתורה, אין לו אמונה. הבן אדם הזה הוא קטן אמונה. ספק גדול אם הוא ראוי ללמד תורה. ספק גדול, גדול מאוד אפילו. כי בן אדם שפוחד להגיד את האמת בגלל שיושבים שמאלנים ארורים ושונאים את מה שהם שומעים והוא פוחד לעצבן אותם, הוא בעצמו על הגבול של חילוני. כי בן אדם שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא פוחד מה יגידו הרשעים? אליהו הנביא פחד מהרשעים? אליהו הנביא בא לאחאב המלך האכזר שיכל לשסף את גרונו בשנייה. פחד, זה היה פחד, יש לו חיילים. בפנים אמר לו דברים. וגזר שלא ירד גשם 3 שנים. והוא חיפש אותו בכל הארץ. הוא התחבא במערות. והשם שלח לו אוכל עם רובים. עד שבסוף היה הנס הגדול פה בער הכרמל. אבל אליהו הנביא, בסופו של דבר, אחרי שהתרחש הנס, מה יצא לו מהפה? משפט קריטי. הוא אמר לעם, העם היה מבולבל. היה 450 נביאי בעל, מה שנקרא בבות. בבות נוכלים,
שמנצלים את העם לטובת העם האישית. זה לא התחיל מהיום התופעה הזאת. זה כבר אז היה. שרלטנים שמקבלים כבוד ויושבים על שולחן המלך ומושיבים אותם על כל מיני במות, אבל הם כל כולם בלוף. אז אליהו הנביא אמר לעם שהלך בעקבותם, הם היו בעלי מעמד, זה יש לו אגודה, זה יש לו ארגון, זה יש לו בניין. מה, מי הם היו הנביא הבעל האלה? מה אתם חושבים? סתם אנשים שיצאו מהפח? אנשים עם המון כבוד היה להם, נשקים להם את היד בכל מקום, נוסעים אותם עם כרכרה וסוסים, המלך נותן להם לשבת על הדוכן בכל אירוע, ויש איזה רב קיצוני, אליהו הנודניק, ככה הסתכלו עליו, אוף, עוד פעם הקיצוני הזה, פנאט. אחרי 3 שנים שחיפשו להרוג אותו, השם אמר לו, הגיע הזמן לצאת. בינתיים כולם סובלים, נורד גשם. כל הכבשים נהיו כחושות, כל הדשן נהיה צהוב, יבש, אין מה לאכול. אז כמובן שאין בשר, כי אם אין כבשים, אין פרות, אז אין בשר, ואין מה לשתות, והבארות יבשים. או, איזה צרות היה לאנשים, כולם איבדו את כל ממונם. פשיטת רגל טוטלית. בסוף שהופיע אליהו הנביא, מה הוא אמר? עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? עד מתי, במילים של היום, אם אליהו היה היום, אתם יודעים מה הוא אומר? עד מתי תהיו דתילונים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם השמאל הוא האלוקים, לכו אחריו. אי אפשר להיות רגל פה, רגל שם. רגל אחד עם השם ועם התורה ועם הישיבות, רגל השני מצביע יאיר לפיד, אני יודע, כל השונאי תורה האלה. איך זה יכול להיות? אנשים עם כיפות הצביעו לבנט או לכל מיני טיפוסים כאלה, שמצעירים שהם נלחמים עבור הלהטבים, וכואב להם להעלות באיזה 200-300 שקל את המשכורות של הבחורי ישיבות. איך שנכנסה הממשלה החדשה, אחד החוקים הראשונים שהעבירו זה הגדלת הקצבאות של האברכים. של האברכים לומדי התורה, אחרי שקיצצו להם 70%, 80% מה שהם היו מרוויחים, החליטו להעלות את זה חזרה למה שהיה. מי הראשון שיצא נגדם? אחד עם כיפה על הראש, יעני דתי. מיד, 15 לפני שבת, פרסם בדף שלו, זה בכייה לדורות, טעות חמורה של הממשלה, המדינה תלך לכיוון פשיטת רגל, אסור לתת לאברכים לזה כסף ככה. במילים אחרות, שיסגרו את הישיבות וילכו לעבוד. חילונים חללי שבת, חלקם בעד, תן לישיבות, בזכותם אנחנו חיים. וזה שמתיימר, משחק אותה דתי, בחייה לדורות. אבל לתת מיליארדים למחבלים ולערבים, זה לא בחייה לדורות. אני אגיד לכם, אני לפני שהתחלנו את הדרשה, שמעתי אתכם פה מדברים על המצב. שמעתי כמה דעות פה. אני אגיד לכם מהי דעת התורה, לא מה דעתי, דעת התורה. דעת התורה שכל מי שיש לו תקוות שממשלת ישראל תושיע אותו בכל דרך שהיא, הוא אפיקורס, ועל פי ההלכה אפילו הוא לא מצטרף למניין. זו דעת התורה, רק מה? אנחנו כל כך ברמה נמוכה שכולנו נפלנו בדבר הזה, בבלוף הזה, בממשלות שקר האלה, בשעוני השם, שכל מה שהם רוצים זה להידמות לגויים. איך ייתכן שראש ממשלה שכבר הולך עם החרדים 40 שנה ובזכותם הוא יושב על הכיסא כבר איזה 30 שנה בתור ראש ממשלה, דבר ראשון שעושה, ממנה הומו להיות יושב ראש הכנסת, שחצי מהממשלה שלו שומרי שבת, חרדים ודתיים, יצטרכו כל יום לקרוא לו אדוני היושב ראש. כזו השפלה לתורה. ועוד יותר, איך ייתכן שהדתיים והחרדים הסכימו שנייה לשבת איתו בממשלה? זה לא נתפס. היו צריכים להגיד לו, תשמע, אתה חבר שלו? הוא אחד הגיבורים במפלגה שלך? טוב, זה הודעתך. לא מעניין אותך מה כתוב בתורה על אנשים כאלה. בסדר, זה בחירה שלך. מה, אנחנו נטיף לך? אתה בשלך, אנחנו בשלנו. אבל אנחנו לא נשתחווה לאדם כזה שיהיה יושב ראש שלנו. לא יקום ולא יהיה. תן לו להיות שר תחבורה, תן לו להיות שר ביטחון, לא אכפת לנו מה. תפקיד חשוב יותר אפילו, זה לא ענייננו, זה כבר לא נוגע אלינו, זה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. אבל לשים אותו מלך עלינו, הרי זה ברור שזה מכוון.
זה ברור שזה אני עכשיו שבוי שלכם, בגלל שאני חייב לעשות ממשלה, אז אני לוקח אתכם. אבל אני באמת מתאהב אתכם. אני רוצה לחלל שבת בחופשיות, ואני רוצה שהילדים שלי יעשו מה שבא להם, ואני רוצה לאכול סרטנים בלונדון, ואני רוצה לנסוע במכונית בשבת, ואתם עצם בגרון. אבל מה אני אעשה? אני חייב אתכם. כי השמאלנים לא יעשו איתי ממשלה, אז אני תקוע אתכם, הדתיים והחרדים. אתם חושבים שהוא אוהב אותנו? הוא לא מסמפת אותנו בגרוש. אלא מה? כמו שאמרתי לכם, כמו שהסעודים פתאום נהיו חברים של היהודים. ממתי? יש להם סינה אלינו 1400 שנה מתקופת מוחמד. פשוט מאוד, איראן עומדים למחוק אותם. והם מבינים את זה כבר, האיראנים השתלטו על כל המזרח התיכון. התימנים נהיו חיילים שלהם, כל החוטים שם, יורים עליהם טילים, עשו להם נזק של מיליארדי דולרים, הפציצו להם את אסדות הגז שם, וזה... הם הבינו, תשמע, האיראנים האלה משוגעים, הם יברירו את כל סעודיה באש. היחידים שיכולים לעזור לנו זה ישראל. אותו דבר אזרבייג'אן וכל המדינות האלה, כולם רועדים מאיראן, כולם מוסלמים אדוקים, כולם לומדים במסגדים שלהם שצריכים לשחוט את היהודים. כל יום שישי הם שומעים את הדרשות האלה. זה לא איזה חידוש, אבל מה עדיף, שנשחט את היהודים וגם אנחנו נמות, או שנחבק את היהודים חיבוק מזויף לעת עתה, והם יצילו אותנו מהאיראנים האלה. אבל היהודים לא אמורים להיות מטומטמים ולחשוב שפתאום הם נהפכו לאוהבים שלנו. אנחנו תמימים, משלמים על הטיפשות הזאת. אז אני אגיד לכם, לצערי הרב, הלוואי שזה לא היה ככה, אבל אני אגיד לכם, קודם כל, לא היה ולא תהיה שום תקווה בפוליטיקאים, כלום. הם עושים רק למען עצמם, רק למען עצמם. ודוגמה, זה לפיד הזה, לפני כמה חודשים אמר שחייבים רפורמה במערכת המשפט. ויש ציטוטים בשמו, מה הוא אמר? זה לא ייתכן שהשופטים לקחו לעצמם סמכויות וככה וזה ולא סביר. והנה, איכשהו ירד והפסיד, הכל אומר הפוך. דיקטטורה, פגיעה בבית המשפט, נלחם על חיינו, אין שוטה ארור. לפני כמה חודשים אתה בעצמך אמרת שחייבים לעשות רפורמה, מה קרה? פשוט מאוד. שהאויב שלי, ביבי אומר את זה, או לוין, או לא משנה מי, מה אכפת לי מהנושא? הנושא זה לא העניין בכלל. אני עכשיו בצד המפסיד, אני ארמוס אותו. הכל הפוך מהתורה. יש ביניהם אחד ישר, בודדים, אתה יכול למצוא על יד אחת כמה יושבים שהם אנשי אמת. בודדים! ולכן אני אומר לכם רבותיי, אף ממשלה לא יכולה למנוע את הקסאמים, אף ממשלה לא יכולה לעשות רפורמה במשפט, מכיוון שפשוט מאוד, הסרטן הזה שנקרא השמאל התפשט בכל מוסד בארץ. הם שולטים בצבא, שלטון ללא מצרים. כל הרמטכ"לים היו שמאלנים, תראה אותם אחד אחד. סגן הרמטכ"ל עומד פה בדרום לבדואים ומלמד אותם איך להשתלט פה על האדמות. ביוטיוב. זאת אומרת, במדינות אחרות זה היה בגידה נוראית במדינה. אתה היית, החיים שלנו היו בידיך, זה הגולן הזה, יאיר גולן, הוא נותן לבדואים, זה שלכם האדמות. אני אראה לך איך לעשות את זה בצורה חוקית. מדבר ככה, בארצות הברית, אם מישהו היה עושה כזה, זה גנרל, הולך לבן לדן או לאנשיו שרוצים לשחוט את האמריקאים ומלמד אותם מה לעשות, באותו שנייה היו באים אליו ה-CIA, או שמחסלים אותו, או שעוצרים אותו, אחד מהשתיים. אז לאמריקה זה יעני מדינה דמוקרטית, זה לא דיקטטורה ערבית. היו מיד עוצרים אותו, תראו את פולארד המסכן, נתן לישראל סודות על איראן, לא פגע בביטחונה של ארצות הברית, אבל בגד בתפקיד שהוא עבד בו, הכניסו אותו לכל החיים לכלא, בנס הוא יצא. הכניסו, מה זה, אנחנו נותנים לך גישה למודיעין שלנו ואתה מוכר מדינות או אינפורמציה למדינה אחרת, אבל אני לעולם לא הייתי מוכר למדינות ערב או למדינות שהן אנטי ארצות הברית, נתתי לישראל. אתם הייתם צריכים לתת את זה לישראל, זה חלק מההסכם. לא משנה, בגדת על בגידה עם מחילה. דרך אגב, אתם יודעים שבמדינת ישראל יש חוק הוצאה להורג. ידעתם את זה? רק על בגידה. מישהו אמר לי שיש על עוד שני דברים. עוד שני דברים. לא זוכר כרגע מה הוא כתב לי באימייל. איזה מישהו מבין שהיה פעם בממשלה וזה. הוא אמר שיש שלושה סעיפים שיש עליהם עונש מוות. אבל
על בגידה במדינה יש עונש מוות, חוקי מדינת ישראל. חוקי מדינת ישראל. ואנשים פה בוגדים כל שני וחמישי הולכים עם אויבי ישראל, בוגדים בשאר העם, ואף אחד לא בכלל מתייחס לזה בכלל. אין בכלל אפילו מישהו שעומד וצועק, אדוני, זה בגידה בעם, מה אתם עושים פה? אתם יודעים, האחים המוסלמים הוצאו מחוץ לחוק בירדן ובמצרים. במצרים זה לא חוקי, זה נגד החוק. בירדן זה נגד החוק, פה הם יהיו החוק. הושיבו אותם בממשלה פה, הם קוראים להשמדת כל היהודים, לא רק ישראל. במצרים הבינו שהם סרטן, שהם ימוטטו את המדינה, הוציאו אותם מהחוק. ראית מה הם עשו למובארק? ירדן בעקבותיהם הבינו, זה בעיה רצינית מאוד, אי אפשר להתעסק עם האנשים האלה. אלה רוצחים בדם קר, אין להם מגבלות, לא אכפת להם ילדים, נשים, את כולם הם רוצים לרצוח. הושיבו אותם פה לממשלה. אחד מהם שלט בנו במשך שנה וחצי. הוא באמת היה המילה האחרונה. היינו שבועים שלו פה במשך שנה וחצי. ראיתם פה הפגנות? איפה היו הדתיים? איפה היו החרדים? איפה היו כולם? איך כולם נתנו לכזה דבר להיות? והנה, עלתה ממשלה בצורה דמוקרטית של יהודים וכולי שרוצים בטובת המדינה. בטוח שכל ה-64 אנשים שיושבים בממשלה כרגע רוצים בטובת המדינה. זה שזה לא יוצא, זה עוד עניין. אבל רוצים בטובת המדינה, לא בוגדים ולא רוצים שהמדינה תתמוטט. אבל המשטר הקודם, היו בתוכו אנשים שקוראים להשמדת המדינה, והימין לא צייץ. לא יצאו לרחובות, כלום. זה מה שאמרתי מקודם, שאנחנו צריכים דבר אחד בלבד ללמוד מהם. מהו? מסירות נפש. המסירות נפש זה דבר גדול מאוד בעשיית המעשה, כשברוך הוא מאוד מאוד מסתכל על המסירות נפש. למשל, יש שתי מקומות קדושים לעם היהודי. אחד, בית המקדש, הר המוריה, מעל הכותל, ושתיים, הר סיני. שבו הקדוש ברוך הוא ירד וקיבלנו תורה. אם עכשיו תלך להר סיני שם באזור ערב הסעודית עם החמור שלך, תעלה על ההר והחמור שלך יטיל את גלליו על ההר, עברת עבירה? מה אדוני, הקדוש ברוך הוא היה פה, פה ניתנה התורה, פה משה עמד עם הדיברות, אתה מסתובב פה עם חמור, אתה לא מתבייש? אתה צודק, זה לא מכובד, אבל עברת עבירה או לא? אפשר להניש אחד כזה? כלום. כלום, אין קדושה למקום. אם תיכנס, אלה שעולים להר הבית, רק תלך שם, איפה שהילדים הערבים משחקים שם כדורגל ברחבה. לא יודעים בדיוק בוודאות איפה היה קודש הקודשים. אולי פה, אולי פה, יש כל מיני דעות בזה. כיוון שללכת שם זה איסור קראת, כי כולנו תמאי מתים, אסור לעלות לשם. רק תלך, בלי חמור, בלי גללים, רק תיכנס, עונש קראת. מה ההיגיון? למה פה כן ופה לא? התשובה, בהר סיני לא היה מסירות נפש ולא היה עמל, לא היה כלום. עמדו וקיבלו תורה, זהו. הרוויחו את זה? לא. עבדו קשה בשביל זה? לא. בנו, הזיעו, תרמו כסף? לא. באו על מגש וקיבלו תורה, ובסוף סרחו. זה עוד עניין. אבל גם אם לא היו סורחים, ולא היו הולכים לישון, ולא היה את כל הדברים האלה שעשו, בסופו של דבר באו להופעה. שבחו ירד, אני נוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים, לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. בדיברה השלישית כבר פרחה נשמתם, כולם בחוץ, צעקו, מתו מוות קליני, המלאכים החזירו להם את הנשמה לגוף, וככה חוגגים את חג השבועות, אמנם קוראים לזה חג מתן תורה, אבל זה לא מדויק, כי באמת לא התקבלה התורה בשבועות. סך הכל היה מעמד הר סיני, זהו זה. בפעם הבאה שאתה שומע שאומרים שבועות חג מתן תורה, זה לא נכון. שבועות זה חג מעמד הר סיני. אז למה באמת קוראים לזה אפילו רבנים גדולים חג מתן תורה? כי זו הייתה התוכנית המקורית של השם. שם באמת רצה לתת את התורה. אלא שלא רצו, פחדו. אמרו תעלה אתה להר, דבר עם השם, אנחנו פוחנים למות. משה ניסה להרגיע אותם, לא עזר. היה צריך לעלות להר. טוב. מתי באמת התקבלה התורה? מי יודע? איזה יום בשנה הוא יום מתן תורה? שבת, סימן, שבת. אה?
איזה יום? יום בשנה, איזה חג? יום כיפור. יום כיפור זה חג מתן תורה. הבנתם? כי אז משה הוריד את הלוחות השניים ואת התורה שבעל פה, ואיזה חלק מהתורה שבכתב הוא הוריד? מאיפה עד איפה? לא את כל התורה שבכתב. מבראשית עד? עד איזה פרשה? עד פרשת יתרו, עד מתן תורה. מפה והלאה את שאר התורה הוא כתב ב-40 שנה. כל פעם מוסיף עוד קטע. אחרי שקראו המאורעות, אי אפשר לתת תורה עם כל הסיפור ההיסטורי לפני שהיה עד המעשה. תאר לך שקורח פותח עכשיו את התורה, וואי, כתוב שאני ועוד 250 באים ללחם במשה, וואי, איזה סוף יהיה לי. האדמה תבלע אותי חי, אני לא יוצא מהבית מעכשיו 3 חודשים. מה קרה קורח היקר? אני לא זז. בוא קורח, בוא איתי לשוק, יש דברים לקנות. לא לזוז. מה, אני לא רוצה לקבר חי. הוא היה בא, עושה כזה דבר. אלא מה? זה לא היה כתוב בתורה. מתי זה נכתב? אחרי שקורח נבלע. הבנתם? אז אין מוקדם ומאוחר בתורה? זה בסדר. איך שהתורה כתובה, היא לא כתובה בסדר כרונולוגי. יש אירועים שכתובים, אמנם הם נכתבו אחרי שהם קראו, אבל לא נכתבו בסדר הנכון. למשל, אני נמצא עכשיו פה בדימונה, ומחר אני אהיה בהוד השרון, ונגיד בעוד שבוע מישהו יכתוב את האירוע של הוד השרון, ואחרי זה את האירוע של דימונה. אבל מתי הוא יכתוב? אחרי שהיו שני האירועים. רק למה לא כתבת את זה בסדר? לקדוש ברוך הוא יש סיבות. אבל בוודאי זה ייכתב רק אחרי שיהיו הדרשות. לא כתוב עכשיו לפני שהייתה הדרשה, איך הייתה הדרשה בספר. זה לא יכול להיות, כי עוד לא הייתה הדרשה בעולם. מובן? אז כל מה שקרה אחר כך, את העגל וזה, נכתב אחר כך. אבל בסדר יש לפעמים שינוי בסדר המאורעות. יש לזה סיבות. זה שהסתכל באורייתא וברא אלמא. או, הסתכל באורייתא וברא אלמא, מה זה אורייתא? רק תרי"ג מצוות. עוד לא היה הסיפור ההיסטורי. מה הבסיס של התורה? הבסיס של התורה זה תרי"ג מצוות. ועל זה הקדוש ברוך הוא הלביש את הסיפור ההיסטורי של יציאת מצרים ואברהם יצחק ויעקב שקדם והגיעו למדבר ו-40 שנה במדבר. כל הסיפור ההיסטורי שמתואר בתנ"ך, בתורה, סליחה, מבריאת העולם ועד הכניסה לארץ ישראל, שזה יהושע בן נון, ספר יהושע, יש לך פה תקופה של בערך 2400 שנה, מבריאת העולם עד בערך 2450 שנה. זה כל מה שמתואר בתורה, מבריאת העולם, בראשית ברא אלוקים ועד הכניסה לארץ ישראל. וזהו, ומאז 3,300 פלוס שנה עברו, פלוס ה-2,400, 5,783, זהו, זה החשבון. אחר כך הייתה תקופת הנביאים, עוד נביא ועוד נביא ועוד נביא, עד תקופת אנשי הכנסת הגדולה, שזה בערך לפני 2,100-2,200 שנה, הנביא האחרון היה מלאכי, וזהו זה. מאז אין נבואות, ואנחנו, איך אומרים, מאז שנחרב הבית, הנבואה, אין יותר נביאים, נבואה נמסרה לשוטים ולקטנים, שוטים בטט, לא שתיינים, שמרביצים וויסקי לחיים או ערק, שוטים בטט, הכוונה, לא שולטים בשכלם, דהיינו מה שקוראים היום אוטיסטים, דאון סינדרום, כאלה, והם אומרים דברים משמיים, שזה בגדר נבואה, הם יודעים דברים, הם יכולים להגיד, אני ראיתי במו עיניי כמה פעמים, שדיברתי עם ילד אוטיס וזה, דברים שהוא ידע מבהילים. הכנסתי לשם אחד, חבר שלי משכבר הימים, שזה חזר בתשובה חזק, והחבר הזה, איך שנכנס, חרדי לגמרי. האוטיס מתחיל ככה, טק, טק, על המקשים, בום, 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 לא מסתכל בכלל, ככה. טק, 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 מדפיס לו על המסך. תוציא את התועבה מן הבית. איזה תועבה? הוצאתי את הטלוויזיה. אין לי עיתונים חילוניים.
אז לא היה אינטרנט, מדברים איתכם לפני 24 שנים המעשה הזה. הוא אומר לו, אין לי טלוויזיה בבית. אומר לו, תוציא את התועבה מהבית. רק אז, לא, חוזר על אותו משפט. הוא אומר, אין לי עיתונים חילוניים, תוציא את התועבה מהבית, פעם שלישית. אין לי פסלים או תמונות לא צנועות בבית, תוציא את התועבה מן הבית. עונה לו בפעם הרביעית, אתה מתכוון לאשתי? אומר לו, אשתך היא לא אשתך, היא אשת איש. יוצא החבר שלי הזה החוצה, אנחנו מחכים לו בחוץ ליד הדלת, דירה בקומת קרקע, לבן כמו סיד. אומר, ידעתי, ידעתי איזה מתוק, הייתי חוקר במשטרה צבאית בעברי, הכל היה לי מול העיניים, אבל התעלמתי. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, אתה יודע מה הוא אמר לי עכשיו? זאת שהתחתנתי איתה איזה אמריקאית, בכלל אף פעם לא קיבלה גט מבעלה הקודם, זה היה מזויף, הביאה מישהו עם תעודת זהות מזויפת, הלכה לבית דין באמריקה, כאילו שזה הבעל, לפי השם, נתן לה גט, והבעל האמיתי מסרב לתת לה גט, היא עגונה. משם היא עברה למדינה אחרת, איפה שהוא גר, באה למדינה שלו, משחקת אותה רווקה עם גט, גרושה עם גט ביד, והתחתנה, ונולד להם ילד. מה הילד הזה? ממזר. והוא המסכן הזה, התברר לו עכשיו המעשה, ואז הוא התקשר לשם לבית דין, התחיל לצעוק וזה, והתחילו לנתק לו את הטלפון, מהבושה! לא ידעו מה להגיד! דבר נורא! אז הנה לך נשמה של ילד אוטיסט, שיודע מה קורה בעולם, זה אתה רואה בעיניים, דברים מוכחים. הוא גם אמר לי כל מיני דברים שיהיו, זה היה לפני אינטיפאדה וזה, שעומד לקרות, והכל באמת קרה כמו שהוא אמר. זאת אומרת, הנבואה אין יותר נביאים, אז היא ניתנה לשוטים, אלה שהם לא יכולים לתפקד מבחינה מוחית, ולילדים קטנים. פתאום ילד יכול להגיד נבואה. אומר לך איזה משהו, פתאום השם ירחם. אבל לכן ממילא כל האסלאם וכל זה, זה לעולם לא יכול להיות, כי אין כבר נבואה. כל מה שאמרו מוחמד וזה, הוא נביא, איך יהיה נביא? זה 600 שנה אחרי מלאכי. 700 שנה אחרי, כבר אין נביאים. בכל אופן, נחזור רק לסיכום. אני מציע לכם לא לעשות את הטעות שכולם עושים ולא לפתח שום תלות בממשלה. כלום. רק לפתוח בהשם. הכל בידיו. הזוהר הקדוש אומר שבאחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. ישלטו שלטון מלא. הם שולטים בצבא, שולטים במשטרה, שולטים בכל בתי המשפט, שולטים בבתי ספר, במשרד החינוך, באוניברסיטאות, שולטים בכל משרד ומשרד, בכל תקציב ותקציב, בכל התשקורת הם שולטים, בכל תחנות הרד, הכל הם שולטים. עד שיש כבר ערוץ אחד נורמלי, ערוץ 14, הם מוסרים עכשיו נפש כדי לסגור אותו. ויש להם את היועצת המשפטית, ומחר יכולה להוציא עכשיו איזה פסק, ויצטרכו לעשות את מה שהבג"ץ אומר. זאת אומרת, גם הערוץ הזה נלחם על חייו. לא כך פשוט שבכלל הוא ישרוד. כיוון שהם... זה בזוהר, בפרשת, בספר במדבר, פרשת נשוא, בדיוק על הערב רב. נכון, שם זה כתוב. פרשת נשוא בזוהר, ואומר הזוהר שהם ישלטו בנו עד ביאת משיח. ואז שהמשיח יבוא, הם יצאו להילחם בו. איך קוראים, איך הזוהר קורא להם? פריצי עם ישראל. הזוהר אומר, יש שלושה סוגים של אנשים. מל ואינו, ולא פרה. מל, לא מל ולא פרה, שזה נוצרים. לא ברית מילה ולא פריה. מל ולא פרה זה ערבים, מוסלמים. ויש את הגזע השלישי, שזה מל ופרה. אומר הזוהר, אז אלה יהודים, עשה להם ברית מילה וגם המואל עשה פריה בזמן המילה. כי הרי מל ולא פרה כאילו לא מל, ככה הגמרא אומרת, זה הלכה למעשה. אם המואל לא עשה פריה, לא חשף את האתרה, את הכתר, אז זה כאילו שלא היה ברית. הערבים לא יכולים גם לעשות פריה, בגלל שהם עושים ברית בגיל יותר מאוחר וכבר אי אפשר אז לעשות פריה. אז הם היו עושים את זה בגיל 13 בגלל ישמעאל, שהוא נימול בגיל 13, שמעתי שעכשיו הם כבר עושים את זה בגיל יותר מוקדם,
אבל זה לא נוגע לנו. והזוהר אומר, זה לפני 2000 שנה, שיש את הצד השלישי, שאלו שעשו ברית, וגם עשו להם פריאה, והם הגרועים מכולם. והם הגרועים מכולם, יותר מסוכנים מהמוסלמים, יותר מסוכנים מהנאצים הנוצרים, הם המסוכנים מכולם, ככה השם אמר. אז עכשיו אתם חושבים שביבי יציל אותנו ממה שהשם אמר? או שהנחמד הזה לוין או סמוטריץ' או כל האלה שמשתדלים, ודאי, לזכותם יאמר שהם מאוד רוצים. אתה רואה שהסרטן הרוחני הזה פשט בנו בכל מקום, כמו שהזוהר אומר. ומתי אנחנו ניגאל? ומתי אנחנו ניגאל? מתי? אך ורק שיבוא משיח. ואומר הזוהר, איך זה יהיה? שהם ישמעו שבא המשיח, הם יצאו להילחם בו. להילחם בו. ואז הוא יאמר פסוקים, והם כולם יעלו באש, שרופם בהבל פיו. אבל עד אז אין הרבה מה לעשות. אז מה אומרת התורה? מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, אין בן דוד בא עד שלא יכלו השופטים הרשעים וגסי הרוח בישראל. לא יעזור. שתראה שהגאולה התחילה, כבר לא יהיה לך לא בגץ ולא כל אלה שמושלים בנו והופכים את היהדות לסמרטוט. זה אחד הסימנים. ואומר לך גם הזוהר, רבותיי, זה צריכים לדעת, זה נבואה שמתגשמת לנגד עינינו עכשיו. גם הזוהר אמר שישמעאל ישלטו בעולם, ובזמן שהזוהר נכתב לערבים לא הייתה מדינה אפילו. עוד לא היה אסלאם, הם היו פלחים כמו הבדואים פה. הבדואים יש להם עוד גנרטורים, כל מיני חשמל, דברים שאז גם לא היה. תנסו רגע לחשוב 2000 שנה אחורה עם גמלים וכבשים במדבריות. ככה כל המזרח התיכון היה. הכל היה מדבריות והערבים חיו במדבריות. ישמעאל יושב אוהלים. מי חלם שאלה שגרים פלחים במדבריות, שחולבים ככה את החלב מהעיזים לבוקר כדי לעשות גבינות בעצמם, ישלטו בעולם? מי יכל לחלום? בזמן הזוהר היה האימפריה הרומית, הייתה האימפריה היוונית, האימפריה הפרסית, האימפריה הבבלית. אומות שיכלו לשכבוש את כל העולם בתקופה של כמה חודשים היו, והערבים היו סתם פלחים. לא היה בכלל הווה אמינה, אפילו דמיון פרוע שאלה יום אחד ישלטו בעולם. ואתה רואה שזה קרה, הנה, כולם רועדים מהם, כולם מתחשבים בהם, כולם לטובתם. אתם חושבים שהאירופאים אוהבים אותם יותר מאיתנו? מה פתאום? הם שונאים אותנו שנאת מוות ושונאים את הערבים שנאת מוות. תדבר איתם בחדרי חדרים, הם יגידו לך את זה. אז למה הם תמיד לטובתם? הם כוח קנייה. עכשיו חברה אירופאית מוציאה איזה מוצר. מה הם צריכים אותנו? אנחנו בקושי 7 מיליון יהודים פה בארץ. הם 1.8 מיליארד. נכון שרובם עניים מרודים ואין להם שום כוח קנייה, אבל תגיד 500 מיליון מביניהם יש להם מספיק כסף כדי לקנות ולהזמין. מה עדיף, 5 מיליון או 500 מיליון? חוץ מזה הם גם הערבים מאוחדים, עושים חרמות. חברה מודיעה שהיא רוצה לפתוח בישראל, מיד מחרימים אותה. מתקשרים אליהם, אם אתם פותחים בישראל, אנחנו מוציאים פסק הלכה, איזה מוסלמי, שאסור לקנות ממכם. מיד הם נבהלים. אנחנו צריכים לעשות את אותו דבר לכל הרשעים האלה פה שמשביתים את המדינה. אין בעיה, אנחנו, הימין, החרדים והדתיים, זה קרוב ל-60% מהמדינה. איזה חברה תסכים להסתכן בלהפסיד 60% מהלקוחות? הבעיה שלנו, הימין והחרדים והדתיים הלאומיים, שאנחנו ליצנים ואין לנו שום מסירות נפש וגם חוסר אחדות. כי אם היינו באמת אוהבי השם ואוהבי תורה ואוהבי ארץ ישראל, מספיק שרב, הרב זמיר שיחיה, עמד ואמר את זה באיזה סרטון, במקום שעשרות אלפים יבואו וירימו אותו על הכתפיים וישבחו אותו כל הכבוד, נעשה כדבריך, כל התגובות בעיתונים של השמאלנים היו ניופים וגידופים וקללות.
לאחד האנשים הכי צדיקים כדור הארץ. רק ביזיונות הוא קיבל. נכון, יש ודאי הרבה תומכים, אבל מה עשו התומכים? קיימו את דבריו, הוא אמר שהוא הורה לארגון הידברות לא לעשות יותר סמינרים במלונות פטל. שמיסטר פטל הזה זה אחד השמאלנים הכי עוינים, שהוא עושה הרבה נזק. אז מה פתאום שאנחנו ניתן לו פרנסה? כל סמינר זה עשרות אלפי דולרים, זה לא צחוק. באים הרבה אנשים, חדרים, אוכל, עניינים. אז מיד כולם היו צריכים להגיד, יש רשימה, עכשיו מישהו שלח לי רשימה של כל החברות שעושות פה את כל ההפגנות נגד הדת ונגד הימין. לא קונים מהם יותר. חרמה טוטלית. שלושה שבועות הם יראו, ירדו להם המחירות ב-60%, תראו איך פתאום הם נהיים יותר ימנים מערב כהנה. אני מבטיח לכם. כבוד הרב, איך אתה מסביר שבכל זאת ישראל יושבת אחת הכלכלות הכי גדולות בעולם, גם הממציאים הכי גדולים, וההייטק הכי מוביל בעולם? קודם כל אתה צריך לדעת שזה ברכה שכתובה בתורה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, והיית שם למשל ולשנינה. כל מקום שהיהודים יהיו, הם יהיו שנונים. אתה יודע מה זה שנון? חד. כולם ידברו בך, רש"י כותב. היהודים הם 0.25% מהעולם. הגויים 99.75%. היהודים 0.25%. והיהודים השפיעו על העולם יותר מכל הגויים ביחד. למה? כי הקדוש ברוך הוא מברך את היהודים בשכל שהוא מעל הממוצע. זה לא שאצל הגויים אין חכמים. כתוב חוכמה בגויים תאמין. יש כל מיני יפנים וכל מיני רוסים וקוריאנים שהם חכמים לא פחות מהמדענים היהודים הכי גדולים שיש. רק מבחינת אחוזים אצל הגויים זה הרבה פחות. פירוש, בשביל לייצר נאמר 10 מדענים בעל שם עולמי צריך 1,000,000 יהודים. בשביל לייצר 10 מדענים בעל שם עולמי בקרב הגויים צריך 100,000,000 גויים. הבנת? במקום 1,000,000. 100,000,000 גויים ייצרו 10 מדענים בקנה מידה כמו איינשטיין. אבל אצל היהודים מספיק 1,000,000 לייצר 10 כאלה. הבנת? זה כל ההבדל. עכשיו תשאל, רגע, ומה עם רופאים וכל זה? נכון שיש הרופאים הכי גדולים באמריקה זה יהודים. הרבה מהם ישראלים. אלא מה? אם לא היו היהודים רופאים, מה היה? מה שהשם היה רוצה שיתגלה לעולם, היה מביא דרך היפנים. דרך הקוריאנים, דרך האמריקאים והצרפתים והבריטים. לא חסר שם אנשים חכמים ודוקטורים גדולים. אלא מה? עכשיו שהיהודים בחרו במקום ללמוד תורה, להיות אפיקורסים וללכת לאקדמיה ולהיות מדענים ולא אכפת להם לא משבת, לא ממצוות, לא מיהדות, לא מאוכל כשר, לא מכלום, והם מתחתנים עם גויים גם וקוראים לילדים שלהם בשמות של גויים. בקיצור, מתבוללים גמורים. אמריקה מלאה בכאלה יהודים. הם בחרו ללכת לאקדמיה, השכל שהשם נתן להם, במקום להיות הרב אלישיב או הרב קניאבסקי, שיהיה להם נצח נצחים במדרגה הכי גבוהה, הם זוכים ל-20-30 שנה של תהילה בעולם הבלוף, ואחר כך אין להם חלק לעולם הבא, והם ישבו לנצח נצחים לבכות על השנים שהם השקיעו במדע וברפואה. כי מדע ורפואה, הקדוש ברוך הוא, לא חסר אנשים. יש מספיק גויים שידעו לרפות ולהנציא תרופות ולפתח דברים. אלא מה? הקדוש ברוך הוא לא מתערב לאדם בבחירה. אתה הבנת, אני מכיר איזה נער אמריקאי, בכיתה א', לפני כיתה א', בגיל 5, הוא היה מסוגל כבר לתת שעה דרשה על פרשת השבוע. כמה כאלה אתה מכיר? אז הם מצטט רש"י ורמב"ן ואורח חיים וזה ופה ושם. איזה ראש היה לו. בגיל 5. אחר כך לאט לאט, הוא התחיל לאט לאט לזלזל. התחיל להתעסק בדברים אחרים. החליט שהוא רוצה להיות מיליונר. עזב את הלימוד, הלך לעבוד בהשקעות, הלוואות, אתה יודע, כל הדברים האלה. ומרוויח $1,000,000 בשנה. וזה רק ההתחלה, זה רק שנה שלישית שלו, מאז שהוא התחיל לעבוד. בעוד 5 שנים הוא כבר הרוויח 10,000,000 בשנה. ונגיד שבסוף יהיה לו $1,000,000,000 ביום פטירתו. בינתיים הוא צעיר עדיין. בסוף שהוא מגיע לשמיים, יראו לו עכשיו במוח שהשם נתן לו איזה הישגים הוא השיג.
את הבתים שהוא יבנה והכל וכל המכוניות והכל ו- ואיך הוא השקיע את השכל שלו בלהביא קליינטים ולשנות, לשכנע אותם ולפתות אותם ולהחתים אותם. ואם היה מנצל את השכל שלו ונשאר בתור בן תורה וכו', הוא היה נהיה איזה ראש ישיבה חשוב. ודרך אגב שתדע, הוא לא היה פחות עשיר, כי כתוב כל המקיים תורה מעוני סופו לקיימה מאושר. פירוש, לא ייתכן בטווח רחוק, בטווח קצר תמיד הקדוש ברוך הוא מנסה את האדם. הנה תראה, אז אתה הלכת לישיבה במקום ללכת לביזנס, ואתה אחיך הלך לביזנס נהיה מיליונר, ואתה בן תורה בקושי יש לך כסף לאופניים חשמליות אפילו. אז מה יצא לך מזה שאתה תלמיד חכם? נו, אז בישיבה מכבדים אותך, החילונים שונאים אותך, השמאלנים רוצים לתלות אותך, והרבה דתיים גם כן לא נותנים לך רבע מהאחוז שמגיע לך. אז מה יצא לך מזה שאתה בקיא בש"ס ואתה יודע שולחן ערוך ואתה נעים הליכות ויש לך דרך ארץ? מה יצא לך מזה? זה בטווח הקצר. פאסט פורוורד 30 שנה. עכשיו נגיד הוא בן 25, עכשיו הוא בן 55. תקפוץ 30 שנה קדימה. תראו אותו ראש ישיבה, בעל מוסדות, יש לו איזה 4 ישיבות, גני ילדים, סמינרים, מיליונים של דולרים זורמים לו. הרב עובדיה, בילדותו, בצעירותו, אתה יודע איזה עוני היה? אבא שלו היה לו מקולת בגודל של השירותים פה, לא היה כמו היום סופרמרקטים, מקולת עם כמה דבר, 10 מצרכים, גבינה, זיתים, זה, לחם, חלב, זה מה שהיה. אבא שלו היה לו, לא היה לו כסף להביא פועל. הוציא את עובדיה הילד מהישיבה לבוא ולחתוך גבינה. הרב עזרא עטיה זצ"ל, שממנו יצאו כל גדולי ישראל של הספרדים. כל גדולי ישראל. זכיתי לפני יומיים להיות אצל הבן שלו, ראש בתי אבות הדין. ענב, איזה ענבה, אי אפשר להאמין, אדם כזה גדול, אבא שלו. מאבא שלו יצא כל התורה של הספרדים בעולם. הרב עזרא עטיה, הבן שלו הרב עטיה בירושלים. תראה איזה ענבה, אתה אומר, ריבונו של עולם, למה זה? הוא מקביל 1,000,000,000 אלפי הבדלות לראש הבגץ במדינה. יש לו כביכול, כאילו שהוא השופט הראשי, כי הוא ראש בתי הדין. תראה איזה ענבה, הוא היה מכין לעצמו איזה... קוטה שם איזה בצל עם משהו, איזה משהו בריא לאכול, ואיזה, איך הוא מתייחס לאנשים ולילד וזה. האנשים האלה, והרב עזרא עטיה רואה שעובדיה התלמיד לא בא ללמוד כבר 3 ימים. התחיל לשאול, מה, רב בן ציון אבא שאול היה חברותא שלו, איפה עובדיה? למה הוא לא בא? הוא לא מרגיש טוב? הוא עובד במכולת. בא הרב עזרא עטיה לאבא שלו, מה קרה רבי יעקב? מה עובדיה לא בא לישיבה? אין לי מי יעזור לי, מה? לא יכול להתמודד פה לבד, צריכים פרנסה. הוא אומר, אני אעבוד, שלח אותו לישיבה, הנה, אני אעזור לך. השאיר אותו שם לעזור לו, שאר, באו אנשים, מה, אתה לא מתבייש, גדול הדור עובד אצלך במכולת? טוב, טוב, מחילה כבוד הרב, תחזור לישיבה. ככה הוא הציל את גדול ישראל, תאר לך שהוא היה נשאר במכולת. אז היה עוני גדול, ואיך לפני פטירתו, הרב עובדיה, הוא היה האיש הכי עשיר, הכי עשיר בכדור הארץ. יותר מפוטין, יותר מביל גייטס. אז כולכם מתפלים עכשיו, אל תגזים. היה לו כסף, אבל מה, יותר מביל גייטס וכל אלה? פשוט מאוד. יש לו 40,000 ספרים בבית, בכתב ידו, מלאים בהגאות. בוא תוציא עכשיו את הספרים האלה למחירה פומבית, תראה כמה יעלו. מיליון דולר ומעלה כל ספר. 40,000 כפול מיליון, וזה רק הולך ועולה. מתחילת הדרשה שלנו הערב בדימונה, עד סוף הדרשה זה עלה בעוד כמה מיליונים. המקל שלו 100,000 דולר, הכיסא שלו 200,000 דולר, הקופסה של הטבק 20,000 דולר. איזה חולצה של לבש, כל מחיר שבעולם, הנעליים שלו 50,000 דולר. וזה רק הולך ועולה. דף של הרמב״ם עם חורים
בכתב ידו, נמכר לפני 25 שנה בסאדביס, במנהטן, במחירה פומבית, במיליון דולר. היום זה שווה 20 מיליון. דף אחד של הרמב״ם. יש איזה אחד שהסתבך פה, לקח מאנשים הרבה הלוואות, ובסוף התמוטט. אתם מכירים את זה? זה נקרא פונזי סקם. לא יודע איך קוראים לזה בעברית. לוקח מרובן, משלם ריבית לשימון, לוקח אחר כך מיצחק, משלם ריבית לרובן, וככה מושך ומושך עד שנגמר, לא נכנסים יותר כספים. ואז אין לו לשלם את התשלומים. אבל הוא בינתיים חי כמו איזה מלך 20 שנה. אז הנוכל הזה היה חייב מיליוני דולרים לאנשים, חלקם היו רבנים, ופתאום הוא כל הזמן היה מספר שהנוכל הזה שיש לו מוסד לילדים חירשים, והוא נכנס לו, הוא לא נוגע בכלל בכסף, זה רק עוזר לו לקבל תקציבים, סיפורים של נוכלים, איך אומרים. בסופו של דבר, יום אחד, אין לו יותר שלם. נעלם, לא עונה לטלפונים, ירד למחתרת. למזלו, אבא שלו היה לו ספר בכתב ידו של החתם סופר. ספר שלם לפני 200 שנה. אבא שלו מינה את אחד מגדולי הדיינים ואמר לדיין הזה, הספר הזה שווה היום בשוק 1,400,000 דולר. הבן שלי חייב 3 מיליון דולר. כדי, במדינה פה, מי שחייב כספים הוא מסכן. יש פה גבייה, הוצאה לפועל, פה יורדים לחייו של האדם. זה לא כמו באמריקה, אם מישהו חייב לך כסף, ובאת אליו ודפקת לו בדלת, והוא מתקשר למשטרה, עוצרים אותך על המקום. אפילו שדיברת בנימוס, למה אתה לא עונה לי לטלפונים, מה עם הכסף? הוא מתקשר למשטרה, עוצרים אותך. פה, אם תרביץ לו וזה, אולי יעצרו אותך. אבל אין איסור לדבר עם מישהו שחייב לך כסף. ועל אחת כמה וכמה הוצאה לפועל, באים גם שוברים לו את העצמות, מוציאים ממנו את הכסף בכוח. היו דברים מעולם, הוציאו לאנשים דברים מהבית. אבל מה אני רוצה לומר לכם? אומר לו אותו אחד לסימפות, תודה. אומר אותו, האבא של אותו נוכל, אומר לדיין הגדול, דיין מפורסם, מגדולי הדיינים בארץ, תסתדר עם הספר הזה שכולם יחתמו על ויתור. ותגיד להם, כל הקודם זוכה, כל אחד יקבל שליש ממה שמגיע לו. איך עכשיו תחסה 3 ומשהו מיליון דולר? עם ספר. זהו זה. בא אותו דיין, התחיל להחתים אנשים. כמה חייבים לך? 500,000 דולר. אתה תקבל 150, 160, תחתום שאתה מוכל על השאר. לא חותם, תבע אותו. לא תקבל כלום. טוב, תבוא. חותם. בעל השני, כמה חייב? 800,000, תקבל 250. ככה מחק את כולם. מחק מעל 2 מיליון דולר חוב. שאלתי את הדיין, למי מכרתם את הספר? אומר לזה יהודי אחד חרדי מבני ברק. ומה עשה אותו יהודי? קנה ספר של החתם סופר, פירק אותו לדפים, מכר לאספנים, דפים, דף של כתב ידו של החתם סופר, באותו יום הכפיל את הכסף. 1,400,000 דולר, עד למחרת מכר את זה ב-2.8 מיליון. כמה מכם יעבדו 40 שנה ולא יעשו 1,400,000 דולר? עובדים פה במפעלים, מפעלי ים המלח, הכור, כל זה, מוצרים נפש, זה הפיקח הזה, טוב, הנה כך, 1,400,000, לא עברו כמה שעות, 1,400,000, זה 6-7 מיליון שקל ביום. בלי לעשות כלום, בלחיצת כפתורים. למה? כי השם החליט שהוא יעשה מיליונים. זהו זה. אני מכיר שבאתי לאמריקה, אח של חבר של אבא שלי הסכים שאני אגור אצלו איזה חודשיים שלושה. והוא היה נשוי עם אישה אמריקאית שהוא היה בעלה השני, ולא היה להם ילדים. היא יש לה ילדים נישואים ראשונים, אבל הוא עקר, לא יכל להביא ילדים. יום אחד הוא מספר לי סיפור, הוא מראה לי תמונות, כל מיני קשקושים על הקירות. קשקושים! תמונות! בחיים שלך לא היית חושב ש... הוא אומר לי, תראה, אשתי מהגירושים שלה הביאה, היא אוהבת אומנות. הביאה את כל התמונות האלה. הוא אומר, יום אחד אני רוצה לעשות ביטוח על הבית,
אני קורא לסוכן ביטוח, לשמי, שיבוא יגיד מה יש לנו בבית, לפי זה נחליט. השמי ראה את התמונות, אומר, מה, מאיפה יש לך את התמונות האלה? זה כל תמונה, 80,000 דולר, 60,000 דולר. זה אשתו היה הומלס. הומלס שגר בשכונה, היא הייתה נותנת לו אוכל ובגדים, לא היה איפה לישון. אבל הוא היה מצייר ציורים והיה נותן לה מדי פעם ציור. על זה שהיא מאכילה אותו ונותנת לו קצת כסף לקנות קפה וזה. הוא נתן לה איזה 12-13 ציורים מעל מיליון דולר. ואיך התחילה השיחה? אני בחדר שהייתי יושן, היה מין כזה ריבוע של עץ עם דף של קנבס, ציור של משולש, קו ועיגול. כמו בגן שנותנים לילדים במלאכה, בשיעור מלאכה. אני אומר לו, אייזיק, מה זה הציור המטופש הזה בחדר? סתם, אני בתמימותי. אומר לי, מטופש, אתה יודע כמה עולה הדבר הזה? אמרתי לו, מה? אומר לי, 28,000 דולר. אמרתי לו, אללה, בשיעור מלאכה לא עושים כזה דבר מכוער אפילו. ואז הוא סיפר לי את הסיפור והראה לי את שאר התמונות. קיצור, עולם האומנות זה דוגמה לאלמה דשיקרה. יש איזה אישה אחת שלא מזמן נפטרה, סורית, אמריקאית סורית, בת של איזה אשתו של איזה גדול הבנקאים היהודים. והם היו תורמים להרבה שלהם קרן לתרומות וזה, הרבה בתי כנסת, השם שלהם עליו. יום אחד אני שומע שהיא קנתה איזה פסל ב-104 מיליון דולר. הייתי מאוד סקרן לראות על איזה פסל שילמו כזה מחיר. רבותיי, אתם רואים את הסטנד הזה של המצלמה? בדיוק ככה הפסל היה נראה. כאילו תקעו עליו חתיכות של פלסטלינה, זה ראש קטן כזה. תאמינו לי, אם הייתם הולכים כאן ליד פח זבל, ליד איזה בית, יש ערימה של זבל, של פסח, של ניקיונות של פסח, והייתם רואים את הפסל הזה זרוק על הרצפה, אחד מכם לא היה מסתכל להתכופף להרים אותו אפילו. אבל מישהו החליט שהאיטלקי הזה שעשה את הפסל הזה, זה משהו מיוחד, 104 מיליון. ויש דבר עוד יותר מעצבן, זה נקרא קטשופ און קנבס. ריבוע, קנבס, בת קנבס, מישהו לקח קטשופ, עשה 3 עיגולים עם הקטשופ על הדף. אחד, עיגול גדול, בתוכו עיגול יותר קטן ואחד יותר. זהו! נמכר 45 מיליון דולר. וזה שקנה אותו ב-45, היינו אומרים, איזה פלגמט, זה צריכים מיד מיטה באברבנל לסדר לו. הוא לא כזה פלגמט, מסתבר שאנחנו הפלגמטים. מכר אותו ב-100 מיליון. למה השם מראה לנו את הטמטום הזה לנגד עינינו? להראות לך בעולם הזה, אל תחפש אמת, אל תחפש היגיון. חז"ל כבר אמרו, העולם הזה, עלמא דשיקרא. יבוא לך אחד עם כיפה בגודל של אסימון, בסוף יתברר שהוא, אין לו שום קשר עם הדת. יבוא אחד שיגיד לך, אני בעד החרדים, בסוף יהפך לשונא חרדים הכי גדול. עד כדי שירעיף את הילדים שלהם, שלא יהיה להם מה לאכול ולשתות. אין אמונה באף אחד מהאנשים האלה. לכן אני אומר לכם, אין אמונה לא בצבא, לא במשטרה, תופרים תיקים פה לאנשים, לאחד משחררים על עבירות חמורות, והשני מכלום מדביקים לו תיקים, מתרים לו את החיים, שיקח עוד עורך דין ועוד עורך דין, יודעים, מתישים אותו, יודעים שאין קייס. אין קייס. אבל עד שזה יגיע לבית משפט, הם מוטטו אותו נפשית וכלכלית. ככה עושים פה לאנשים. ככה עושים פה לרבנים. ככה נתפלים פה לאנשים שההשקפה הפוליטית והדתית שלהם לא מתאימה להם. לעומת זאת, אולמרט וברק וכל אלה שמטיפים לרצח ולאלימות ברחובות וצריכים לצאת עם נשק וצריכים לעבור למעשים, לא נוגעים בהם בכלל. ואם כבר יקראו להם לחקירה כי העיתונאים התחילו לרחרח, יפתחו להם אחלה שולחן, סיגריה, קפה, בסדר, שמענו, יאללה נגמר, הפרקליטות המליצה לא להגיש, ככה זה נגמר.
אין אמונה לא בהם, לא בחוקרים, גם חוקרים שהם ישרים, אפילו חוקר דתי שמעריץ אותך, שומע את הדרשות שלך, יתקע לך סכין בגב. למה? הוא רוצה קידום. פוחד מהמפקד שלו. הוא יודע מה דעת המפקד שלו על חרדים. לכן הוא חייב לתקוע לך סכין בגב. אולי יכאב לו, אבל בזכות זה הוא יקבל קידום, כי הוא יוכיח שהוא נאמן. למרות שיש לו כיפה, הוא תקע לרב החרדי סכין בגב וקבר אותו. אז אתה נאמן, יופי, אתה אחד משלנו. למרות הכיפה על הראש, זה מה שיהיה. לכן ראית פה שהטייסים כבר אומרים לך שהם לא מוכנים לטוס, אלא אם כן תיכנה לאג'נדה השמאלנית שלהם. זאת אומרת, הם לא נאמנים למדינה. הם לא נאמנים לצבא והם לא נאמנים לתפקיד. האם אפשר לסמוך על הטייסים האלה במלחמה עם החמאס בעזה שהם יזרקו את הפצצות על המחבלים? אני לא בוטח בהם. אני דעתי, יש יותר סיכוי שהם יזרקו ליד או סתם על בניין ריק, מאשר לזרוק במקום שיש 20 פלסטינאים רוצחים צמאי דם. תשאל אותו אחרי זה, אם יום אחד הוא יתוודא, איך עשית כזה דבר? אנחנו במלחמה איתם, הם רוצים להשמיד אותנו. אנחנו גזלנו להם את המדינה. ככה הוא חושב, בגלל שאין לו שום יהדות. הוא לא יודע מה זה תנ"ך, הוא לא יודע את ההיסטוריה של עם ישראל פה. הוא לא מאמין שהיה פה בית מקדש אפילו. הוא בעד ההומואים, הוא בעד המחבלים, אנחנו עם כובש. מגייסים אחד כזה לטייסת קרב. זה סוס טרויאני זה. מי יכול לפתוח בהם בכלל? לא ראיתם מפקד חיל האוויר לשעבר חלוץ? איזה דברים הוא מדבר? האויבים הכי גדולים של המדינה לא אמרו מה שהוא אמר בחודשיים האחרונים, מאז שהחליטו לעשות פה רפורמה. זה חיל האוויר היה בידיים של הבן אדם הזה. הגיע הזמן לפתוח את העיניים, מהם לא תבוא לנו הישועה. זה מה שהגמרא אומרת בסוטה, מסכת סוטה, בעקבתא דמשיחא, הגמרא מביאה את כל הסימנים שיהיו, וכל הסימנים כבר היו, והגמרא מסכמת, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. לא על הממשלה, ולא על הצבא, ולא על ארצות הברית שנהייתה עוינת שלנו. ארצות הברית היא אויבת של ישראל. אויבת. תראה איך מזלזלים בראש הממשלה, עשו ממנו סמרטוט. הוא צריך להתחנן לפגישה איתם, אם אני הוא. ביום שיזמינו אותו לפגישה, הוא אומר לו, לא מעוניין לראות את הפרצוף איך שלכם. לא רוצה להתפייש איתכם בכלל. אתה צריך אותם, לא הם צריכים אותך. הם צריכים אותך באותה מידה. אתה לא יודע, אבל הם צריכים אותך באותה מידה. אתה יודע כמה ישראל עוזרת להם בסייבר, בכל מיני מידע ואינפורמציה וכל מיני דברים בעולם. לא נכון. אתה לא תלוי בהם. יש לך טעות. אתה יודע כמה ארצות הברית נותנת לישראל? 3 מיליארד סיוע כל שנה, 3 מיליארד דולר. יש אנשים גרים איפה שאני גר, יש להם עשרות מיליארדים. בן אדם אחד. יכולים לגייס את הכסף הזה בין עשירי תבל, לא חסר. אנחנו לא תלויים בהם, תאמין לי שלא. ואתה רואה שעכשיו הם היו מגינים עלינו באום ועושים וטו, גם זה הם לא עושים. הם נגדנו, הם נגדנו, והדמוקרטים הם שונאי ישראל. אם יחזור טראמפ והרפובליקנים, אז זה כמו ממשלת ימין, הם אוהבי ישראל. אז יחזור המצב למה שהיה, אבל היום הם אויבי ישראל, חד וחלק. באוניברסיטאות בארצות הברית, שונאים יהודים, מפארים חמאסניקים, בעד חרמות נגד ישראל. כל הממשל הזה של ביידן, אחד, אחד, אחד מהם זה אנשי מרץ. באידיאולוגיה שלהם. כולם בעד הלהטבים, כולם בעד אלה שמשנים את המין שלהם, כולם בעד הפלות לרצוח תינוקות, כולם שונאי ישראל, כולם משבחי חמאס, אף אחד מהם הוא לא נגד איראן. אתם יודעים מי מדאיג אותם? סין. כי סין ביזנס, זה כסף, גוזלים לנו את הכסף. אבל הם לא שונאי איראן, הם שונאי ישראל יותר מאיראן. הדמוקרטים הם שונאי ישראל, אתם לא חיים באמריקה, אני רואה אתם, עזוב, חלק מהם יהודים, יש לך אחד ברני סנדרס, זה שונאי ישראל מספר אחד בכדור הארץ. כל נאום שלו זה נגד ישראל, כל נאום שלו זה להפסיק לתמוך בישראל, לנתק איתה את היחסים. זה בן אדם שרצה להיות נשיא ארצות הברית. הם שונאי ישראל. סמוטריץ' רצה עכשיו ללכת, הוא שר אוצר נבחר, לא מוכנים לפגוש אותו.
בן גביר אין בכלל על מה לדבר. ביבי, שהוא חצי שמאלן, ביבי, הם לא רוצים לראות את הפרצוף שלו. תגיד להם על סמוטריץ' וזה. מה נגמר עם בנט? השם יעזוב, נראה מה, מה נגמר. יש לך איזה ציפיות פה מה, מהבית משפט? מה? בסדר. תשמע טוב, אני רוצה שתבין את היסוד. אמרתי לך, העולם מחולק לחיילי השם וחיילי השטן. ברגע שמגיע לך לקבל איזה עונש, והשטן קיבל רשות להזיק לך, זה נכתב בראש השנה, השטן הוא גם מלאך המוות, הוא יכול או להרוג אותך, או חלילה להביא לך צרות אחרות, או הפסדים, כמו שראינו הרבה פעמים בתנ"ך דוגמאות. השטן מטיל את המשימה על אחד מהרשעים שלו. במקרה הזה זה היה הוא, אם זה לא היה הוא, מישהו אחר היה נתפל אליי. למה? כי אני חייב על איזה משהו בשמיים. אז או שהקדוש ברוך הוא רוצה לנקות אותי עכשיו והביא לי את הטרדה הזאת, או שהוא רוצה לנסות אותי אם אני נאה דורש נאה מקיים, שעכשיו סוף סוף זה על בשרים, אני באמת עומד בכל מה שאמרתי לאורך השנים. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים, אבל אנחנו דבר אחד יודעים, נזק כלכלי זה ביני לבין השם. ראובן לא גנב לי ושמעון לא פצע אותי ויצחק לא, הכל בלבולי מוח. מה שאתה מפסיד זה מהשם, מה שאתה מרוויח זה מהשם. מביישים אותך, השם הסכים לזה. גנבו לך, השם הסכים לזה. נהיית חולה, השם הסכים לזה. אתה לא מוצא זיווג, השם ככה החליט. נתפל אליך איזה ישמעאלי מערער לך את החיים, אתה חי במחתרת, ככה השם גזר. אלה הם כלום, אבק ברוח. לא הפוליטיקאי הזה, ולא הישמעאלי הזה, ולא הרוצח השלישי, ולא האנטישמי הרביעי. זה לא משנה מי הם. עכשיו יש נגדך גזירה בשמיים, השטן יחליט על מי להטיל את המשימה, לפי הכלל שאמרנו, מגלגלים חובה לידי חייו. ולפני שנסיים, נשארו לנו כמה דקות. אני רוצה רק לקרוא לכם משהו שהיה לנו בפרשה האחרונה. ואהבת לרעך כמוך. יש כלל ידוע, הרבה צועקים את זה, ואהבת לרעך כמוך, אבל הרבה לא יודעים את ההלכה הזאת. ואהבת לרעך כמוך, אין פירושו שאתה צריך לאהוב את החבר שלך כמו שאתה אוהב את עצמך, כי זה לא מציאותי וזה בלתי אפשרי. תכף אני גם יוכיח לכם את זה מהגמרא, אבל לפני זה, מה הפירוש המילולי האמיתי? מן דשנא עליך, אל תעשה לחברך. מה שאתה לא רוצה שאנשים יזיקו לך ויעשו לך, אתה אל תעשה לאחרים. זה לא אומר שאתה צריך לאהוב אותם כמו שאתה אוהב את עצמך. זה לא אומר שאתה צריך לאהוב את הבן של השכן כמו שאתה אוהב את הבן שלך. ולפקוט על הבן של השכן כמו שאתה בוכה על הבן שלך. זה לא מציאותי. חייך קודמים, התורה אומרת. וחי אחיך עמך. אומרים חז"ל, מה צריך להגיד וחי אחיך עמך? וחי אחיך. מה זה עמך? קודם כל אתה והוא מצטרף אליך. אבל אתה העיקר והוא התפל. אם אני צריך למות בשביל שהוא יחיה, זה נגד הדין. אני צריך לחיות ועל הדרך להציל גם אותו. זה כמו שהגמרא אומרת, שניים הולכים במדבר ויש להם מספיק מים לאחד מהם. אם שניהם ישתו, שניהם מתים. אם אחד ישתה, השני ימות. והמים הם שלך. עכשיו אתה החלטת להיות צדיק, ככה זה אתה, אני אמות. ככה אתה תשתה, תנצל. זה נגד הדין. אתה צריך לשתות. ככה השם מצפה. אלא אם כן, מדובר שאתה קטן בתורה או במצוות ולא כל כך מועיל עם ישראל, וזה הרב עובדיה, או הרב קניאבסקי, או אחד מגדולי מזכי הרבים, שהמוות שלו יפגע בכל עם ישראל, אז מותר לך להקריב את חייך למען עם ישראל. אבל אם אתה והוא שני חברים, שניכם באותה רמה, אתה צריך לשתות ולפקוט על זה שהוא מת. בואו אני אקרא לכם רגע, דרך אגב, מה שכתוב, ואהבת לרעך, רעך אך ורק למצוות. יש הרבה לא יודעים הלכות, וגם יש דרשנים שמסלפים את התורה. חלק במזיד, וחלק בשוגג או מחוסר ידע. אין שום היתר לאהוב את הרשעים, אין היתר. תפתחו ספר אורחות צדיקים, פרק 24, שער החנופה. תקראו שם, אתם לא צריכים להאמין לי. תקראו שם מה כתוב.
לשבח רשע פעם אחת אסור. אפילו רשע שעשה מצווה לשם שמיים אסור לשבחו. צריך לתאב את הרשעים, ועוד יותר את מעשיהם, שנאמר באבוד רשעים רינה, שהרשעים נעלמים מן העולם רינה. רשעים ישנים, טוב להם וטוב לעולם. אם היה מצווה לאהוב את הרשעים, למה מתפללים שלוש פעמים ביום, שומר השם את כל אוהבה ואת כל הרשעים ישמיד? זה משאלת לב. מבקשים מהקדוש ברוך הוא להשמיד את כל הרשעים. אז אם בלבלתי אתכם, אז אני אעשה לכם סדר. סדר העדיפויות הוא שהרשעים יחזרו בתשובה. זה הרצון האמיתי שלנו, אלה שומרי המצוות. אם אני רואה עכשיו איזה בן דוד או חבר, שכן, או אפילו איזה שמאלני שונא דעת, ואני רואה שהוא הולך בדרכים עקלקלות, אני מחויב לעשות כל שביכולתי לנסות להציל אותו. אם הוא מראה כבוד ומדבר בצורה מנומסת, בלי אלימות, בלי כללות, בלי אלבונות, אני צריך להשקיע בו זמן ולנסות להציל את נשמתו. אבל אם הוא מרים יד או מגדף או כועס, מיד אתה פטור מלהוכיח אותו, והוא בעוונותו יומת, ככה כתוב. ואתה כי הזהרת רשע ולא שב מרשעותו, הוא בעוונו יומת, ואתה את נפשך הצלת, ככה כתוב. מי יודע איפה? בנביא יחזקאל, פסוק מפורש. יש מצווה לבוא לרשע, להגיד לו מה שאתה עושה זה נגד השם, עבירה חמורה. אבל הוכח תוכיח את עמיתך, זה לא מה שאנחנו חושבים. אין לנו שום חיוב להוכיח את יאיר לפיד או את אביגדור ליברמן, או את כל שאר הרשעים. אין חיוב להוכיח אותם. אם אתה רוצה, ואם יש לך איתו יחסים, ואתה מדבר איתו, ואתה כבר עובד איתו במשרד, ואתה חושב שאתה יכול לתת לו איזה סרט, שאולי בעקבות הסרט הזה הוא יעשה תשובה, אז ודאי, אנחנו מעדיפים שהם יחזרו בתשובה מאשר יישרפו אלפי שנה בגיהנום. אבל מעיקר הדין, אף אחד מאיתנו לא יענש אם הוא לא רץ להוכיח אותם כשיחזרו בתשובה. כי הם לא נחשבים חלק מעם ישראל. הוכיח, תוכיח את עמיתך, חז"ל אומרים בהלכה, רק מי שעושה מעשה עמך, דהיינו שומר תורה ומצוות. מי שמורד בתורה, יש לי אתמול נתתי דרשה שלמה על הנושא הזה. זה יעלה. תראו את זה, את כל הדינים, בשם חפץ חיים, החזון איש, כולם. מה היחס בין שומרי מצוות לחילונים של היום? על פי ההלכה, לא על פי הרגש והלב, או מה שהציבור חושב. מה התורה אומרת? מה החפץ חיים, המאסטר של הלכות עבודה, של הלכות לשון הרע, מה הוא פוסק להלכה? מה רבנו יונה פוסק? מה הרמב״ם פוסק? מה רש"י פוסק? זה מה שמלמדים, לא מלמדים מה העיתונאים הטיפשים כותבים. מעניין אותנו מה השם אמר בהר סיני, מה התלמוד כותב. ואני אומר לכם, אין היתר, לא אין חובה, אין היתר לסמפת אף רשע. ואם אתם קשה לכם לעכל את מה שאני אומר, אני אגיד לכם עכשיו משל ותבינו. אסור להסתכל על רשע בכלל. אסור להסתכל בפני רשע, חד וחלק. אבל אני אגיד לכם משהו אחר, שתדעו. יש אחד, אמר לי פעם, לפני 3 שנים בערך זה היה. הוא אמר לי, יש לי חבר, יש לו לב זהב, אבל הוא חילוני. בן אדם זהב, אבל הוא חילוני. אמרתי לאותו אחד, עם כל הכבוד לך, אסור להגיד את המשפט הזה שאמרת על דל שפתיך. אומר לי, מה? אומר לי, אין כזה דבר חילוני שיש לו לב זהב. אומר לי, אל תהיה קיצוני, מה אתה מגזים? אני אומר לך, בן אדם טוב, הוא אוהב תורה, הוא אוהב דתיים, הוא אוהב רבנים, הוא... מה, למה? הוא בן אדם טוב, הוא הכל בעיה, אם תבוא אליו הוא יעזור. נכון, הכל אמת. אולי יש לו לב רחמן, אולי באמת אוהב תורה, אולי הוא באמת אוהב דתיים, אולי אוהב רבנים, הכל אמת, אני לא מכחיש. אתה מכיר אותו, לא אני. אבל אסור לעולם להכעיס את הקדוש ברוך הוא ולהגיד על אדם שמורד בו ומחלל שבת ולא מניח תפילין ואוכל טרפות, להגיד עליו שהוא בן אדם טוב. ובוא אני אוכיח לך את זה, אמרתי לאותו בחור. והוא קיבל מיד את דבריי ללא שום ויכוח, כי זה היגיון פשוט. אמרתי לו, יש אחד בשכונה אצלנו פה במקרה הזה בדימונה,
יש בניין מגורים, הבחור הזה מכבד את כל דיירי הבניין, 10 קומות, 50 משפחות, מכבד את כולם, עוזר לסכנים, עוזר לסכנות, עוזר לנקות את הדשא, את זה, שוטף מדרגות, כל אחד שיש לו צרה מסיע אותו לרופא, מתנדב, איזה בחור, השכונה מתים עליו. הדעקה, יש לו אבא, מסכן כזה, אבא שלו מגיע מהעבודה, יורד מהאוטובוס, איך שאבא שלו מגיע, תחיל ליד כולם, כלל אותו, עוף מפה, תסתלק לי מהפרצוף, נודניק, נמאס לי ממך, זורק עליו דברים, אבא שלו אומר, בני, בוא אני אתן לך כסף, לך תאכל איזה משהו טוב, תשמח, לוקח את הכסף, הולך קונה סמים, לוקח את הכסף, הולך קונה איזה מקל כדי להרביץ לאבא שלו עוד יותר. אבל השכונה, מלאך, לאבא שלו, חילה. שאלתי את אותו בחור, מה נאמר על אדם כזה? האם אפשר להגיד על אדם כזה שהוא טוב? הוא אומר לי, מה פתאום? זה חלאת המין האנושי. זה מה שהוא אמר. אמרתי לו, חד משמעית, אבל מה עם זה שהוא נחמד ל-50 משפחות? עוזר, בעל חסד, משבח, מנקה, מתנדב. הוא אומר לי, לא, זה לא נחשב. מה, אם את אבא שלו מבזה ככה, זה חלא, אנחנו יודעים שהוא חלא. אמרתי לו, זה החילונים של היום, המסורתיים, אלה המרוקאים, העיראקים, הפרסים, התימנים, שאוהבים את השם, מנשקים מזוזה, לפעמים קוראים תהילים גם, חללי שבת בפרסיה, מעשנים סמים, לא מניחים תפילין, לא מופיעים לתפילה פעם חוץ משעה ביום כיפור בסוף, לשמוע את השופר, אוכלים חמץ בפסח, שותים בירות, הולכים למשחקי כדורגל, מקללים שעתיים את הכללות, ניבולי פה הכי גדולים שיש, אבל סבא שלי היה מורי בתימן. סבא שלך עם הבבא סאלי יושבים עכשיו בגן עדן, אבל מה אתה? לכן, אדם שנחמד לציבור ולחברה, הוא מורד בקדוש ברוך הוא, אי אפשר לעולם להגדירו כאדם טוב. עם כל הלב שלו, ועם כל הכבוד שלו, ועם כל הנימוס שלו, ועם כל אהבת הרבנים והדת, הכל נחמד ויפה, בטוח שהוא פחות גרוע משונאי הדת, בטוח שהוא פחות גרוע מכל אנשי הערב רב, ברור, אני לא מתווכח על זה, אבל להגדיר אותו כאדם טוב, זו עבירה חמורה בעיני בורא עולם. אתה קורא לאדם כזה שמחלל שבת ומצפצף עליי? 1,000 פעמים הוא שמע את הרב הזה והרב הזה והרב הזה אומרים מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. 12 פעמים זה כתוב בתורה. הוא שמע 100-200 דרשות על שבת ביוטיוב. שמע את גדולי הדרשנים. שמע כמה חרדים צועקים על חילולי שבת. הכל שמע. הכל אמת. אמא שלו דתייה. סבא שלו דתי. כולם דתיים. אחיו בעל תשובה. והוא ממשיך לחלל שבת עם הסיגריה. נוסע למשחקים. יושב בים עם אשתו בלי בגדים, ובסוף באים אומרים, אחד כזה שמצייר כל כך את הקדוש ברוך הוא, בן אדם טוב. אתה מתחייב בנפשך. מי יודע איזה אסונות אנחנו מביאים על עצמנו, בזה שאנחנו חושבים לפעמים. אומרים דברים שמכיסים את הקדוש ברוך הוא. כמו להגיד על הלהטבים שהכל בסדר, ואין שום בעיה בהתנהגות שלהם, בזמן שהם מורדים בבורא עולם ובחוקים שהוא קבע בטבע, מכריזים מרד על בורא עולם ועל חוקי הבריאה, ולהגיד אין לי שום בעיה איתם, ולחבק אותם, וזה, זה מראה שאתה בעצמך מזויף. מזויף! אדם יראה שמיים אמיתי, תציע לו עכשיו $1,000,000 להיות 2 דקות עם 2 כאלה בתוך החדר. 2 דקות! נגיד הרב משה מלכה זצ"ל, שהיה אש יוקדת באהבת השם וביראת השם. היית בא מול הרב מלכה, אני נותן לך עכשיו $1,000,000 מזומן במזוודה. תעמוד ליד אמי רוחנה והבעל שלו 60 שניות בחדר בלי לדבר, והמיליון דולר הם שלך. לא היית יכול בחיים שלך לבוא יותר ליד הרב מלכה אי פעם, אם היית מציע לו כזה דבר. הוא לא יכול להסתכל עליך יותר, אחרי שהצעת לו כזה דבר. אם היית אומר לו ללחוץ לאחד מאלה יד, הוא היה מתעלף 100 פעמים לפני שהיה מזיז את היד. אם היו מקים אותו בשוטים של אש, תלחץ לו יד, הוא לא היה מסכים. היה מת ולא לוחץ לו את היד. למה? כי הוא אוהב את השם. והשם סובל מהאנשים האלה, ואנחנו מביאים עלינו אסונות עם המצעדי תועבה שלהם. ומי שמקבל אותן עם כל הקעקועים שלהם, וכל הניתוחים שלהם, וכל הזוהמה שהם מפיצים לילדי ישראל,
בעצם הוא בעצמו משתף פעולה עם הפרופוגנדה שלהם, עם התעמולה הזאת לשטוף לילדים פה את המוח ולהפוך אותם לסוטים. הסבא שלכם במרוקו היה מוכן לקבל אחד כזה? אם היית בא לסבא שלך במרקש או בכל המקומות האלה שם, אומר, אבא, אני רוצה להביא לך שניים כאלה, הם יבואו אליך יד ביד ויגידו, אנחנו רוצים להצטרף לשולחן שבת. מה היה עושה הסבא המרוקאי שלך? היה זורק אותך יחד איתם, אתה יודע מאיפה. זו האמת, וכל מי שמתייפייף ומתחנחן ומזויף, זו האמת של התורה. אני לא מביא את דעתי בכלל. מי אני בכלל? מה, אני הוגה דעות? אומר לכם מה ההלכה, אומר לך מה כתוב בספרים. זה שהנדסו פה לאנשים את המוח ולקחו את כל הדתיים והפכו אותם לחצי חילונים או שלושת רבעי חילונים, צער לי מאוד. הרבה מהם עמי ארצות בחיים לא פתחו רמב״ם, בחיים לא קראו ספר מוסר. אם היית קורא את ספר אורחות צדיקים, היית יכול להסתכל על אחד מהם? היית מסתכל בכל התוכניות שהם שרים, כל היצורים האלה, אתה לא יודע מי גבר, מי אישה, איך הם מתנהגים, איזה בושה בעמים. אתם יודעים, כשבנינו את אוחנה להיות יושב ראש הכנסת, קיבלתי מעל 200 אימיילים מגויים באמריקה, שמקשיבים לדרשות שלי באנגלית. How can it be? שואלים, איך זה יכול להיות? חשבתי שנתניהו הוא נורמלי. בארצות הברית בחיים לא היו מצליח בקונגרס למנות אחד כזה, לא היו מסכימים, הסנאטורים היו הופכים את הקונגרס. גויים! למה לא התנגדו בכנסת? יש לך מפלגות עשיות. גם אני שואל את זה. אתה שואל את מה שאני שואל. אין לי מה לענות לך, הלוואי שהיה לי. אתה צודק. אני יכול רק לנסות לנחש למה לא התנגדו. כנראה שהציעו להם הרבה דברים שהם רצו לקבל, והם התפשרו בדבר הזה. והשאלה, האם מותר להתפשר בדבר שהוא חילול השם? התשובה היא לא. התשובה היא לא. ונסיים בסיפור ותבינו שבאמת אסור. היה, במונצי יש ישיבה גדולה מאוד לילדים שנקראת בית דוד. יש לדעתי איזה 600-700 ילדים שם בישיבה. לפני 25-30 שנה חי בן מונסי צדיק יסוד עולם בשם הרב יעקב קמינצקי זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא חי 94 שנים עד פטירתו. הרב קמינצקי שהיה מגדולי הרבנים באמריקה, פנו אליו הגבאים של ישיבת בית דוד לשאול שאלה. כבוד הרב, אנחנו במקום קטן, אין לנו מקום לילדים. אנחנו צריכים לבנות בניין גדול עם אדמה, עם שטח. אז היו צריכים מיליון דולר, היום זה 20 מיליון. לפני 30 שנה מיליון היה כמו 20 מיליון היום, מבחינת הנדלן בעיר. כשאני באתי למונצי לפני 20-21 שנה לגור, לפני זה הייתי רק מתארח, כשבאתי לגור ב-600 אלף דולר אפשר היה לקנות 4 בתים עם אדמה ענקית, ענקית. ב-600 אלף דולר. היום לא קונים אדמה אחת ריקה ב-600 אלף. היום הבית הכי זול שם זה 1.5 מיליון דולר. אין פחות. אתה רוצה בית כבר ענק, גדול, יפה, 4 מיליון, 5 מיליון דולר. זאת אומרת, הכל קפץ פי 20. והנה לך הדוגמה. אז מיליון דולר היה כמו 20 מיליון, לבנות בניין ענק עם אדמה, עם גדר חומה מסביב, זה הרבה כסף. מאיפה עכשיו יאספו כזה סכום? צריכים לשלוח מאות אנשים לאסוף דולר, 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 ככה במשך חודשים. פתאום בא איזה אחד עשיר שהיה חרדי בצעירותו, ירד מן הדרך, מתחתן עם גויה. עשיר כקורח. הקדוש ברוך הוא משלם לו עבור השנים שהוא למד בישיבה, אל פניו לעבידו. כמו שכתוב בסוף פרשת ואתחנן, שלושה פסוקים אחרונים. אני אל קנה, מלשון קנאי על המילה שלו, משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לעדף דור, ומשלם לשונאי אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. כך על המצוות ששמרת בצעירותך בעולם הזה. בעולם הבא אתה בא ערום לגמרי, אין לך כלום. אבל הצדיקים, אני משהה את השכר לעולם הנצח. לכן אל תתלוננו, תעמדו בניסיונות, הכל יהיה טוב.
אבל אלה אין להם עולם הבא. איפה אני אשלם להם על המצוות? הרי יש להם מזוזה, עשו ברית מילה לבן, חלק מהם לא אוכלים חמץ בפסח, מגיע להם שכר, אפילו הרשעים הכי גדולים. מה שהם עושים טוב לפי התורה, מגיע להם שכר. איפה הם יקבלו את השכר? עולם הבא אין להם. בעולם הזה. זה שר, זה ככה, זה בעל חברה, זה בעל קבוצת כדורגל, זה סוחר אומנות. כל אחד קיבל את מה שהוא חלם עליו. ורבותיי, תשמעו טוב. באו לרב קמינצקי, אומרים, היהודי הזה שנשוי לגויה, מוכן לתת את כל המיליון היום. בתנאי שנשים את שמו על הבניין. אמר להם רב יעקב קמינצקי, לא יקום ולא יהיה, חס ושלום, חילול השם כזה, 20 שנה אנשים ילכו ליד הישיבה וכולם ידברו מי זה הבן אדם הזה, ויתחילו לבדוק ויראו שהוא נשוי לגויה, מורד בקדוש ברוך הוא, והוא בנה את הישיבה, חס וחלילה. חזרו לעשיר, אמרו לו תודה רבה על נכונותך לעזור לישיבה, אנחנו מאוד מעריכים את זה, אבל שאלנו דעת תורה ואי אפשר, אתה יודע, בכל זאת אתה נשוי לנוכריה וזה נגד התורה, זה איסור חמור מאוד של התבוללות, אנחנו מודים לך. אמר להם העשיר למרבה הפלא, אני מסכים עם הרב שלכם, צודק, זה באמת לא מכובד, לא צריך לשים את השם שלי על הבניין, אני אתן לכם בעילום שם, הנה אני אתן לכם צ'ק מיליון דולר, אל תגידו מי זה. חזרו לרב, אמר להם הרב, אז עכשיו כבר אין חילול השם, כי השם לא יהיה על הבניין ולא ידעו, אבל אם הייתם שואלים אותי, אם זו הייתה ישיבה שלי, לא הייתי מוכן לקחת מאדם כזה כסף. שכל התורה שתהיה במקום הקדוש הזה, תהיה בזכות אחד שמורד בקדוש ברוך הוא, מה, חסר לקדוש ברוך הוא כסף כשר? אנשים כשרים שיתמכו בישיבה, לא הייתי לוקח. אבל אם אתם רוצים לקחת, בסוף כל סוף זה הרבה כסף, ואם לא תיקחו את זה, תצטרכו לעבוד מי יודע איזה שנה לאסוף את הכסף ולרוץ להרבה אנשים, אז זכותכם. ומה נגמר? אמרו לו לא לוקחים. ובסתוך כמה חודשים השם זימן להם את כל הכסף מאנשים כשרים. והיום זה ישיבה קדושה קרוב ל-600-700 תלמידים, וכבר פתחו ישיבה מכיתה ת' עד י' ב', גם כן עוד כמה מאות, כבר מעל 1,000 תלמידים יושבים כל היום ועומלים בתורה, בקדושה, בתארה, במקום נקי, בלי פריצות, בלי כלום. כל זה, בזכות שהם שמעו לרב, אם הכסף היה בא מאותו תמה, עם כל הכבוד לו שרצה לתת להשקיט את המצפון שלו, זה שהוא חיים גויה והילדים שלו גויים, מי יודע אם בכלל הישיבה הזאת הייתה מחזיקה חודשיים מעמד? כי מה, הקדוש ברוך הוא רוצה שכל הזכויות ילכו לאדם כזה? וזה מה שאמרתי לכם קודם. אם האדם הזה היה כשר, והיה לו אישה צדקת, והוא חי לפי התורה ומצוות, והוא רוצה לתת, הוא חי כל כך עקומה ונגד התורה, ואתה בסוף בא ללמד תורה, אלה אני קורא להם רבני האוניברסיטה. נהיה להם סלט. למדו כמה שנים בישיבות, אחר כך למדו כמה שנים באוניברסיטה עם כל הכופרים והסוטים, והכל התערבב להם בתוך המוח, וגם מה שהיה כשר וטהור בראש שלהם, נטמע מכל הזוהמה שנכנס להם באקדמיה. והיום תראה אותם איך הם שונאי תורה, רפורמים, כל מיני קונסרבטיבים, כל מיני דתילונים. יש היום דתיים עם כיפה על הראש, שאתה תבוא ותגיד לו, אדוני ציק, יש בידך שני אפשרויות עכשיו לפניך, שתי אפשרויות, כפתור ירוק וכפתור אדום. אם תלחץ על הכפתור הירוק, הבן שלך שנולד לפני חודש, יזכה להיות אברך כולל כל ימי חייו. ללמוד תורה כל ימי חייו בקדושה ובטהרה. אם תלחץ על הכפתור האדום, הבן שלך יהיה מפקד טייסת של F-16 בחיל האוויר. אני מבטיח לכם שהמון, המון אנשים, לא יודע אחוזים, 70%, 80, 90, 20, לא יודע, השם יודע רק. אבל המון, אלפים רבים, עם הכיפה על הראש וציצית מתחת לבגדים, היו לוחצים על הכפתור האדום. מה שמעיד שכל ההשקפה שלהם היא השקפה של גויים. אין קשר בינם לבין השם כהוא זה. להיות טייס על מטוס זה יותר חשוב מלהיות עמל בתורה? יום אחד של לימוד תורה זה 600,000 מצוות ביום. טייס
פינס לא יכול לשמור מצוות ולקיים את התורה ולעזור? יכול, לא על כזה טייס מדובר. טייס הוא כל היום באימונים, אין לו זמן ללמוד תורה. אתה יודע מה זה להיות טייס? אני הייתי בחיל האוויר, ראיתי מה זה טייסים. אתה יודע איזה אימונים הם עוברים? שנתיים, שלוש ראשונות אין להם לנשום. במדבריות, במסעות, בכל מיני דברים. רגע, לא אמרתי שטייס לא יכול להיות צדיק. הנה, זה כהנה, זה דוגמה טובה, על אלה מדובר. ששמים כיפה על הראש והולכים, אומר לרב הראשי, הרב יצחק יוסף, שאוהיל, אוהיל בטובו לבזבז 10 דקות מחייו על הטיפוס הזה. הוא יושב איתו בחדר, אומר לו, אתה רוצה להשמיד את מערך הכשרות? אתה רוצה שכל אחד יקים כשרות, כל רפורמי, כל סוטה יגיד, יש לי כשרות? הרי הרבה תמימים רואים את המילה כשר, נכנסים ואוכלים, לא יודעים מי ישגיח, מי כלום. אתה תהרוס את עם ישראל! מה שמכניסים אנשים לפה, מטמא להם את הנשמות. מה הוא אומר לו לרב? אתה בדעתך, לא אומר כבודו או כבוד הרב, אתה בדעתך ואני בדעתי. מי אתה בכלל? לקרוא שורה ברמב"ם אתה לא יודע. זה שאתה יודע להטיס מטוס יפה הרבה יותר טוב ממני, טוב, אני לא מתיימר להיות טייס כמוך. אבל כשאתה בא לדבר עם הרב הראשי, גאון בתורה, בן של גדול עולם, היית צריך לקמת את עצמך לאחבר קטן. מה הוא אומר לו? אתה בדעתך ואני בדעתי. והמשיך במלחמת חורמה נגד מערך הכשרויות, עד שהשם זרק אותו לאיפה שזרק. אלה, זה, על זה מדובר. זה גם כן דתי, יעני. יעני. אתם מבינים מה קורה פה? וישב עם המחבלים בכנסת. אז מה הנקודה שאני מראה לכם? זה לא שטייס לא יכול להיות צדיק. אולי יש צדיק. אני הכרתי אחד שחזר בתשובה, מפקד טייסת הוא היה. בא אלינו למונסי, סיפר, הוא היה גם, אם אני לא טועה, מאלה שהשתתפו בהפגזה של הקור אפילו. אבל מה זה משנה? היום הוא בן תורה, והנקודה היא פשוטה מאוד. אם עכשיו באים לבן אדם שאוהב את השם ולומד תורה, ואומרים לו, זכות שלך, הבן שלך יהיה בן תורה כל ימי, כל חייו, או שיהיה בסיירת מטכ"ל, או טייס קרב, או איזה עורך דין פלילי, או איזה מנתח מוח, מה הוא אמור לבחור? ללא שום היסוס. מה השאלה בכלל? מה אתה בכלל משווה בין זה לזה? בטח שיהיה בן תורה. אבל בתור בן תורה הוא לא ירוויח מה שהמנתח מוח מרוויח. מה הוא יקבל? 2,000 שקל מהכולל? הפרנסה באה מהעבודה בבית חולים? רק שוטה חושב שהפרנסה באה מהעבודה, זה נגד התורה. הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, בין בהם עובדים, בין בהם לא עובדים. בין בהם עם תואר אקדמי, בין בהם בורים ועמי ארצות. ראיתי כבר אנשים באמריקה שלא יודעים לכתוב את השם שלהם באנגלית, ויש להם 20 חנויות. כל מיני שבאו מסוריה או כל מיני מדינות, לא למדו 2 מילים באנגלית, ויש להם 100 עובדים. באתי לאחד מהם, תחתום על החוזה, אני אומר לו. מוציא את הדיו עם האצבע, הוא עושה לי כך, אני אומר לו, מה זה? הוא אומר, זה החתימה שלי. הוא לא, אתה צריך לכתוב, זה צריך לעבור לקופי. אני לא יודע לכתוב באנגלית. ב-20 חנויות סניקר ומעילי אור יש לו. למה? כי השם החליט. שמעתם על טייסון? הוא יודע לתת אגרופים. 10 דקות הוא נותן אגרופים, קבל 30 מיליון דולר. ראש ישיבה, כמה יקבל? 70 שנה ילמד וילמד תורה. הוא יגיע ל-30 מיליון דולר? לא. אבל בהמה רוצחת עם דם בעיניים שנותן אגרופים לבן אדם עד שהוא מת בלי רחמים, מקבל 30 מיליון דולר על האגרופים שהוא למד לתת בשכונה. אז מה זה אומר? שהפרנסה באה בזכות שכל? שלמה המלך אמר, לא לחכמים לחם. הלחם לא בא מחוכמה. האנשים הכי טיפשים בעולם עשו מיליונים. יש כל מיני אנשים, הם יודעים קצת הייטק, אבל לא יודעים אפילו לכתוב שורה אחת בתורה. כלום. ועשו עשרות מיליונים, איזה אקזיט. היה להם איזה רעיון, וזה, לקחו איזה מישהו שמבין במחשבים, עשה להם. כל מייקרוסופט זה איזה ילד ישראלי. מחר לביל גייטס את התוכנה הזאת Windows. מאות מיליארדי דולרים הוא הרוויח מזה עד היום. לא יודע להגיד שמה ישראל. לא יודע להגיד שמה ישראל. מתגאה בזה שהוא יודע את חוכמות הגויים, אבל פעם אחת הוא לא פתח ספר יהודי. שופט בבית משפט של יהודים לעולם לא פתח רמב"ם. לעולם לא קרא פרשה בתורה. לא יודע להניח תפילין, לא יודע להגיד קריאת שמה ישראל. ואומר בסוף שהוא לא מאמין באלוקים.
ואנחנו, הוא שולט בנו עד היום, הוא מושך בכל החוטים, שתבינו, הוא המלך פה, הוא הדיקטטור פה, כולם פה מתחנחנים אליו, כולל הנשיאה היום וכל שאר השופטים, הוא שולט בכולם היום. עד שיבוא הקדוש ברוך הוא ויגאל אותנו וישלח לנו את משיח צדקנו, אבל עד אז, איך אומרים, נצטרך לאכול את החצץ הזה ולהתחזק בתורה ויראת שמיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.